ערב טוב לרב מאיר עשור, מה שלומכם הרב? ברוך השם, ברוך השם. היום יום עמוס אצלכם, הבנתי. נכון. אז נשמח לראות על מה אנחנו נדבר היום. מה נדבר? נדבר על הרבה דברים, אבל אני אתחיל עם מה שהתחלנו בפעם הקודמת, ואולי לא כל כך סיימנו. אתה יודע, יש מה שנקרא, יש סור מרע ויש עשה טוב. כן. יש עץ הדעת טוב ורע, מצריך אותנו מצד אחד לברר את הטוב מהרע. אז איך עושים את זה? הבירור זה בבחינת, יש לנו בבחינת סור מרע ועשה טוב, זה שני כנפיים. של אהבה ויראה, שאיך רואים ציפור, איננה יכולה לנוע בחללו של עולם, אלא אם כן יש לה את שני כנפיים, אהבה ויראה. כך המעשים הטובים שלנו, כך כל דבר לא עולה בלי שני הכנפיים הללו. אז אני עדיין רוצה לגעת עדיין בכנף שמאל. אומרים, סור מרע ועשה טוב. והיות שהגרא אומר שגאון מווילנה כותב שכל מי ש... רבי שקלוב אומר את זה בשם הגרא, שכל מי שלא עוסק במלחמה בערב רב, כבר מבחינה תרבותית, אז טוב לו שלא בא לעולם. וכותב גם הזוהר בפרשת נשוא, דף קכ"ה עמוד ב', הוא כותב כך, שם רבי שמעון בר יוחאי. ונעשו הערב רב רועים על ישראל, דבר על אחרית הימים, שהם צאן הקדוש ברוך הוא. ואנשי חיל ויראי חטא מסובבים מעיר לעיר ולא יחוננו. וכל החכמים ואנשי חיל ויראי חטא נמצאים בצער, כפי שאנחנו רואים את זה היום, כן, ובדוחק, וביגון חשובים ככלבים, ואילו הערב רב הם עשירים בשלווה, בשמחה, בלי צער, ובלי יגון כלל גזלנים ובעלי שוחד, שהם דיינים וראשי העם, עליהם נאמר, היו צריה לראש. הגאון מווילנה כותב, הגאון מווילנה כותב, בכל התור, למעשה זה נכתב על פי שיטת הגרא, כן? הוא כותב ככה. עלינו לבוא לעזרת השם בגיבורים. התפקיד הכללי של שני המשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, הוא הגנה ומלחמה נגד שלושת ראשי הקליפות. עשיו, ישמעאל וערב רב. ההזדווגות של עשיו וישמעאל היא על ידי ארמילוס, שר הערב רב, ויכולה להחריב את ישראל ואת כל העולם, רחמנא ליצלן. ובזה עיקר עבודתנו ומלחמתנו אנו, לשבר ולמגר את כוח הערב רב מישראל. הערב רב הוא שוננו הכי גדול, הוא המפריד בין שני המשיחים, בין משיח בן דוד, משיח בן יוסף, ולמעשה הוא מחבר בין קליפת ישמעאל לקליפת עשיו. כשמדברים על זה ורוצים ממש לראות את זה מול העיניים, אז חיבור קליפת עשיו וקליפת ישמעאל נעשה על ידי מבחינת המלאק, על ידי בעצם סדר עולמי, הם מחברים את הקליפות, ימין ושמאל, כן? לדבק, זה הדבק, הדבק הוא בעצם המלאק. קליפת הערב רב פועלת רק בדרך של אחיזת עיניים ובעקיפין, ולכן המלחמה בערב רב היא המלחמה הקשה, הכי קשה ומרה. ולא נתגבר בכל שאר כוחנו במלחמה הזו. וכל מי שאינו עוסק בפועל במלחמה נגד הערב רב, נעשה ממילא שותף לקליפת הערב רב, ויהיה מי שיהיה מוטב לו שלא נברא, וזה הדברים שנאמרים פה הם דברים מאוד מאוד, הייתי אומר, לא פשוטים. הדברים האלה, הרב, הדברים המזעזעים האלה בעצם אומרים שצריכים לעשות משהו בנושא של מה שקורה היום בקבר דוד המלך, ובעצם בכותל. מה עושים בנושא? אנחנו מדברים על מה באמת כל אחד צריך לעשות. תראה, הפעולות שעם ישראל, עם הקודש עושה, הן פעולות קדושות, ודבר ראשון זה תורה ותפילה,
והתחזקות באמונה וביטחון בהשם, וחיזוק ליבות ישראל אבינו שבשמיים. ופעולות נוספות שצריכות לעשות, זה כל מה שביכולתנו לעשות כדי למנוע תהליכים כמו בניית הקפלה, בניית הכנסייה היוונית שקיבלה אישור, למשל, מממשלת ישראל, כן, להיבנות שם על, על, על ברחבה ליד מגרש הכדורסל בעיר ציון. עם כל מי שיש לו ויכול לעשות בדבר, אשרה ואשרה חלקו. אנחנו לא מספיק מאוחדים ומלוכדים לצערי, אבל כאן היה צריך להיות להתאחד ולהתלכד סביב העניין, ואולי אפילו להפעיל כמה שכל, כל כמה שהיה אפשר, כל מה שהיה אפשר כדי לעשות ולמנוע כזה דבר. יש לזה מסמכים שאני גם קיבלתי אליי, רבידן גרוסמן שלח לי, ומפורש, הם קיבלו אכן אישור לבנות, והם יצאו בפניהם ממש קריטריונים איך ולעשות, איך לרצף, ומה לעשות, ועם איזה, ואיך לשפץ וכו'. היות שמדובר באקפלה, או בכנסייה, שהיא ממש נושקת, ממש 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 עם קיר מפריד אחד קטן מתחת לאדמה, בין הקפלה שהם רוצים לבנות לבין קברי מלכי בית דוד, פה הייתי חושב שכל מי שהיה יכול לעשות דבר בעניין, צריך לקום ולעשות דבר, או לנסות לפעול, כמובן בדרכים חוקיות, כמובן בדרכים בדרכי חוק, אנחנו לא אנשים עבריינים, אבל לעשות את הדברים מפירוח התורה, מקידוש השם, לא עם חילול השם, בצורה נכונה, כל מי שיש לו יד ורגל בדבר, צריך לקום ולעשות מעשה. הרב יעקב סיבילה דיבר בקו לפני מספר דקות בשידור חי, ואמר שבעצם השתלטו שם כבר על המקווה. זה בדיוק המקום, אני מדבר איתך על חכם מנשה, שהוא היה מורו ורבו של הרב מרדכי אליהו, אמר שהמקווה, שיורדים במדרגות שם, זה מקווה של דוד המלך. שדוד המלך טבל שם. שם הולכים לעשות כנסייה. צריך להבין את זה. יותר מזה, הם קיבלו שם, הם קיבלו אישור לבנות קיר. אלא מה שבאישור הזה שלבנות קיר, כתוב שלבנות קיר לצורך תפילה. והקיר הזה, ממנו הם עשו גם, הם כבר עברו את כל, עברו חוק וכבר יצרו קירוי, לא רק קיר. כי קיר אז עושים בצד ימין או בצד שמאל או משהו כזה, אבל קירוי הם לא קיבלו לזה אישור, ובינתיים אנחנו כולנו מכירים את המקום שהוא מקורה, יש מבנה שהוא נעול שם, וזה הקירוי שהם בנו, וכרגע הם נכנסים פנימה כדי, זה עומק של 80 מטר, לא עומק, אלא רוחב של, יש מהלך של 80 מטר מתחת לאדמה שם, של, של, של מגיע עד לאיזשהו קיר שהוא ממש ממש נושק למקום המקודש ביותר. הם יודעים איפה את זה. אין אפשרות להביא לשם איזה דחפור ככה די, לא יודע איך קוראים להם, די 200, משהו של הצבא, שהולך מתוך מושים ולטפל בהם. זה לא חוקי, לא עושים כאלה דברים, בהחלט לא מדובר על, אז יש צריך לפעול בדרכי החוק ועל פי מה שאפשר, ועם סייעת הדשמה ועם תפילות, ואולי להביא את עם ישראל לכלל מודעות, ואולי אפילו לכינוס או להפגנה, או לא יודע למה, אבל בדרכי החוק כמובן. כדי שלא יהיה חילול השם. אני רוצה להקריא על הבסיס של מה שכותב הזוהר, כן? מה כותב הרב אברהם יצחק הכהן קוק על ערב רב. אנשים תמיד מצטטים אותו בעניין של אהבת ישראל ואהבת ישראל ואהבת ישראל, אבל בעצם הוא לא התייחס רק לאהבת ישראל. צריך לדעת שכמו שאמרתי, ציפור לא עפה עם כנף אחת בחללו של עולם. יש סור מרע ויש עשה טוב. אי אפשר לבטל שעשה מצוות לא תעשה. ולומר, טוב, יש לי רמח מצוות עשה. זה לא כך. גם הוא בעצמו שדיבר על אהבה ואהבת ישראל וכו', וכותב ככה,
ועיקר הסימן היסודי של הזוהר, כן? ובראשית, קוף עמוד ב', בעניין הסוגיה דערב רב שם, שהם אינם חוששים לטובת ישראל, והם נוטים לאומות העולם יותר מלישראל, אם רואים את ישראל בדוחק לא עוזרים להם, ואפילו יש להם כוח להצילם, אינם רוצים להצילם, מתרחקים מהתורה ולא עוזרים ללומדיה, לעשות טוב לעובדי כוכבים ומזלות, ועוד, כן, הם אוהבים לעשות טוב לעובדי כוכבים ומזלות, ועוד סימן לערב רב שהם מזלזלים בתלמידי חכמים. כן. שעל שם כך הם נקראו ענקים לגריאותה. ובוודאי, כך הוא העמידה של כל אלה ששונאים את האומה בכלל וכופרים בסגולותיה, שהם מבזים את התורה ותלמידי חכמים ביסוד דרכם הרע. הרב, אני אגיד פה משהו שאולי ישמע קצת מעניין, אבל כמו שאמרתי, ממש לפני דקות ספורות שסיים השידור חי עם הרב יעקב סיביליה, הוא סיפר לנו על שתי ישראלים שלפני 17 שנה הגיעו באיזה מקום נידח שם באזור של טיבט לכפר, שאמרו להם שיש שם יהודים גיבורי חיל בער ממול, והם הלכו לכיוון שאמרו להם המקומיים, הגיעו לשער, שהיה כתוב על השער בני רובן, או שער או משהו מאבן ענק, אני כרגע לא זוכר, אפשר לשמוע בהקלטה של השידור, והיה כתוב בני רובן, משהו כזה על השער. הם התקדמו פנימה וראו ענק גבוה, עם עיניים בורקות, חרדי, שבא לקראתם, ושניהם פשוט התעלפו ונפלו אחורנית, התגלגלו את כל ההר למטה, מוציאו אותם המקומיים, שמו אותם לאשפוז, אוטומטית חשבו שנמצאים על סמים, כי מסתבר שבאזור יש סוג של סמים קשים. שני הישראלים האלו שפזו שם ל3-4 ימים מבית החולים, והם, בקיצור, הם ראו פשוט מאוד בני ראובן שם, אני לא זוכר במדויק מה הרב אמר, אבל אפשר להקשיב להקלטה. והוא אמר שהם אמרו במפורש לישראלים האלו, אותו אחד שראה אותם, אמר להם, אנחנו עוד מעט מגיעים לישראל, המשיח מגיע. הוא אמר, מאז עברו 17 שנה. עכשיו, האם אין פה עניין שבעצם ברור לנו שיש לה רוח הקודש? אז בואו נקרא להם בעצם, כל אחד מעם ישראל שומע אותנו, שנסה בעצם להתפלל ולקרוא להם, לבני ראובן ולכל השבטים, להגיע לארץ ישראל עכשיו, לקבר דוד המלך. מי מן הסתם הם שומעים אותנו? אתה אומר משהו מאוד מאוד מעניין, אז אני רוצה לומר לך שאני אתמול דיברתי עם מלך האי, והרעיון שלו הוא נפלא, הוא נפלא, הוא מדהים. הוא אמר לי כך, אני, הוא אומר לי, אני נמצא כרגע בוושינגטון, אבל אני מנסה לתקשר ולאגד את כל שבטי ישראל בכל המקומות בעולם, כדי לעשות עלייה לרגל לחג סוכות. אבל אני לא בטוח שאפשר יהיה להצליח עד חג פסח, אולי תהיה נציגות קטנה, אבל זה זמן קצר, אבל לפחות לחג הסוכות, ואולי לקבוע את זה כמין דבר קבוע, שכל השבטים בעולם, לא משנה, הם לא באים לגיור כרגע, הם באים רק להודות להשם בירושלים, ולהגיד שמע ישראל ביחד, ולומר השם אליך השם הלך, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא, ולחזור לארצותיהם מכל המקומות בעולם. אז הוא אומר לי, אתה לא מבין מה, אומר לי, אתה לא מבין, אין לי יום, אין לי לילה, אני עסוק ממש לנסות לתקשר עם מלכים ועם כל מיני מנהיגים, של, אפילו אומר לי גם באפגניסטן, של ליצור קשר עם כל השבטים, בכל מקום שבו הם נמצאים, כדי ליצור עלייה לרגל קבועה, כל חג. השאלה אם זה חג סוכות או חג פסח, הוא אומר לי, כרגע, על הפרקטיקה, לא נראה שזה יכול להיות בר ביצוע לפסח הקרוב, אולי חלק, אבל נראה לי יותר שחג סוכות, אתה יודע, אז נוכל להתארגן לזה. בכל אופן, כמובן שכל אחד מהצד שלו מנסה לעשות את המהלכים כדי לקרב את העולם לתיקונו, לזרות השם, מי יודע. בכל אופן, רבי יצחק אייזיק חבר, זכר צדיק וקדוש לברכה, כותב גם כן דבר מאוד מאוד חשוב בספר שלו, תחי שערים, הוא כותב,
זה ספר שהוא בעצם מבוא לצחיים של האריגה. הוא כותב גם כן על הערב רב, הוא כותב משהו שחשוב לדעת, ואולי הוא אפילו יסוד ואין דרך בעבודת השם, אני חושב, לכל אחד מאיתנו. אבל הוא כותב את זה בכללי, וכל אחד ילמד מזה גם באופן פרטי על עבודת השם שלו. אני גם אסביר את זה. הוא כותב ככה, ועניין הערב רב הוא דבר עמוק, כמו שכתב רבנו הגדול אגרא, זכר צדיק וקדוש לברכה, בכתביו, שבית קללות יש בקליפה, זאת אומרת יש שני כללים בקליפה, והם אשר באו מישמעאל ועשיו, שהם מאברהם ויצחק. כן, אז יש לנו מאברהם את ישמעאל, יש לנו מיצחק את עשיו, זה בעצם הנצרות, כן, אחר כך שיצא דרך עשיו, והשלישי הוא ערב רב, שהוא מסיטרא דיעקב. איפה ראינו ביעקב, שבכלל ישר עברה ורב, בסך הכל מיטתו שלמה, הכל מיטתו שלמה, שאין בשיג ויצאו ממנו י' ב' שבטי כה, כולם קדושים. אז אנחנו רואים את זה, האריזה מסביר את זה, על ידי מה שקרה בשכם, כן? שהמעשה שהיה בשכם, שאותם נשמות של שכם, שהם הרגו אותם, כן, שמעון ולוי, הם בעצם נתגלגלו כנשמות הערב רב, ואותם צריך לתקן או להוציא מכלל ישראל. אך עדיין לא נגמר הבירור לגמרי עד ימות המשיח, שכבר כתבנו למעלה, שמה שנוגע לקומה דנשמות עדיין לא נתברר, שהבחירה מסורה בסוד עץ הדעת טוב ורע. והוא סוד כוח היצר הרע, שנשאר לפתותו לחטא על ידי שמראה קצת טוב שבו וקצת טוב שבו הוא מפתה. זאת אומרת, בוא נסביר את זה ככה, חצי שקר זה הרבה יותר גרוע משקר גמור, שבה אני מכיר את זה מהוויכוחים עם לא יהודים, עם נוצרים או מוסלמים, כשהם אומרים דבר שהוא חצי אמת, מה הבעיה? שהוא מתחיל לומר אמת, פותח בדברי אמת, ואז האדם שעומד לפניו אף פעם לא יודע בדיוק, הוא לא תופס את הנקודה איפה בדיוק הוא עובר לשקר. ופה אפשר לרמות. אבל כשאדם בא ואומר שקר מלא, זה איך אומר, מזויף מתוכו, מיד רואים את זה, זה צועק לשמיים, ולכן קשה יותר להתפתות. היצר הרע, לכן זה את הדעת טוב הרע מה שנקרא. הערב רב מעורבב בתוך ישראל. לכן אומרים שאם אין טיפה של אמת, אז השקר לא יקיים. בדיוק. ובאמת אפילו השקר עצמו פותח בדברי אמת. למה? פותח בדברי אמת כדי שישמעו דבריו, ואז הוא קורא אוזניים למי שיקשיבו לו, ואחר כך הוא ממשיך הלאה בדברי שקר. ואז אף אחד לא שם לב מתי עובר לשקר ולרמות. וזה כל העניין של, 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 של היצר הרע. שהוא מרמה את האדם, כשהוא בא ואומר לו, הוא אף לא בא ופונה אליו בדברים שהם ברורים. אנחנו מכירים את זה מכל הדרשנים שמספרים לנו את אותם דברים, אומרים לנו, יצר אף פעם לא בא לאדם ואומר לו, בוא תחטא, הוא לא, דברים ברורים. הוא ודאי שהוא יאמר לו לא. אבל הוא בא אליו ואומר לו, לעשות מצווה, כן, ולבטל אותו, כאילו, דברים שיראו לו כמצווה, או שהוא יוכל לתרץ לעצמו שהם מצווה, ובעצם הם יותר מכל דבר, הם חטא סמוי, מה שנקרא. וכך הוא מתחיל להשתלט עליו. כי נופת היא תופתה, הוא אומר, הוא נחש האוחז בעקב, לא בעקב, כן, זה מקום חלש. כמו שכתוב, אחר חטאו של עת הדת ואתה תשופנו עקב, זה מיד אחרי חטא הדת אתה תשופנו עקב, ואת הנחש בא, כן, אנחנו מחפשים את הנחש בראש, להקוטו בראש, כן, אבל הוא מחפש את העקב שלנו, את החולשה שלנו, הוא סוד ערב רב שנשארים מעורבים בישראל, שבית הקליפות עשיו וישמעאל הם מחוץ, הם נפרדו מהם, מעם ישראל, הם יצאו החוצה.
כמו ישמעאל שיצא מאברהם, יצא החוצה. עשיו יצא החוצה. כן. הן עם לבדד ישכון, בגויים לא התחשב, שהם סוד עין בית אומות ומין עם עשיו וישמעאל. אבל הכל פנים ערב רב נשארים מעורבים בהם, שהם עצמם כישראל, ואין נבדלים מהם בכל דבר. והיינו, שאף שלא ניתן כוח לסטרא אחרא לפתות נפש הישראל באבון גלוי, אבל תחילת פיתויו על ידי התערבבות הרע בטוב. כן? שמערב רע בטוב. והוא מה שכתוב, גלוי וידוע שרצוננו, כן? רצון לעשות רצון בוראנו, ומי מעכב? הסור שבייסה מעכב. וזה עניין שכתוב, וגם ערב רב עלה איתם מארץ מצרים. ומכיוון שהרבה קדושה היה שם, היה כוונת משה רבנו לקבל אותם, והייתה מחשבתו שיוכל להחזיר אותם למותר. אבל לא הועילה מחשבתו, שהרי עדיין נשאר הרע גובר בם, וגם הכתיעו את ישראל בעגל ובקברות התאווה ובכל החטאים שהיה במדבר, והם המהפכים דברי אלוהים חיים בעבודתנו רבים למינות, ונאחזים ונקשרים בתורה הקדושה ומראים לבני אדם שהוא הטוב בסוד הפיכת חושך לאור ואור לחושך. אבל היסוד של כל המאמר הזה של רב יצחק אייזיק חבר, והוא סוד כוח היצר הרע שנשאר לפתותו לחטא על ידי שמראה קצת טוב שבו. וזו בעצם הסכנה. הסכנה הגדולה שצריך להיזהר ממנה מאוד, למה? מכיוון שכמו שאמרת, מאויב הוא כולו רע, אז הדבר ברור. אבל ערב רע משתמשים תמיד, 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 זה מעט טוב, זה מין פיתוי, סטימולוס. כאילו כמו שנותנים לכלב איזה דבר, איזה חתיכת בשר קטנה כדי שיעשה בסופו של דבר מה שאתה רוצה ממנו, ואתה בעצם לאט לאט מאלף אותו. נראה לי שבדור הזה הכלב מאלף את האנשים, נראה לי שהם מנהלים את מי שהולך אחריו. בדיוק, אני הולך לפני הכלב הזה. נכון, אבל בכל אופן, אבל הרב רב משתמשים במעט הטוב שיש בהם לאחז את עיני העם ולהוביל אותו לאבדון. ממש כמו שקרה בחטא העגל, וזה בעצם, אנחנו נמצאים במין תקופה שבה יש חטא העגל, אנשים לא מבינים שחטא העגל קיים. והערב רב עדיין ממשיכים להחטיא את ישראל בחטא העגל. זה לא שזה דבר שקרה בהיסטוריה והוא לא קיים היום. הוא עדיין ממשיך לקיים היום. חטא דור הפלגה, זה לא זה משהו שקרה בהיסטוריה והוא לא קיים היום. כן קיים היום. יש את הסדר העולמי החדש ואת אבא נבנה לנו עיר ומגדל, זה קיים היום. אותו דבר, כל החטאים הללו, דור המבול, דור המבול עבר מן העולם, כן, אבל הגלגולים שלהם פה והם צריכים להתקן. הזוהר כותב שאין להם, אבל הם נמצאים פה כדי להיפרע מהם. כן, כדי, הזוהר כותב בתיקון 66, דור המבול, דור הפלגה, ואותו האיש, ימח שמו שם זכרו, אין להם חלק עולם הבא. עליהם נאמר, מות, יביאו מוכלכם ממנו מות אמותו, או מוכלכם ממנו מות אמותו. בכל אופן, הם נמצאים פה בדור שלנו. עכשיו, בהר סיני, הרי ידעו מזה ערב רב, היום יש אפשרות שערב רב יודע על עצמם שם ערב רב. תראה, מי ש... יש אנשים בדרגת מודעות כזאת, שהם יודעים את שורשם, הם נמצאים בדרגה 33, בדרגה גבוהה מאוד, בדרגת מחשף אפילו, כן? אז הם כן יודעים את זה, מצד הסיטרה, כן? ויש לא יודעים, הם מתחילת דרכם, הם מתחילים בתחילת הפירמידה, הם בבלו לג' מה שנקרא, בדרגות הקטנות, התחלתיות, אבל הם לא יודעים, הם מטפסים בפירמידה או במדרגות, אם זה מהסקוטיש יארד, או אם זה מהיורק, כן, מהצד השני, יש להם שני סוגים של עלייה בדרגות. אבל בסופו של דבר, דרגה 30, 31, 32, 33, זה אנשים שיותר מודעים לעצמם ולשורשם, מצד הקליפה. Yeah. בדרגות יותר נמוכות הם גם כן בעצמם לא כל כך מודעים, אבל הם צועדים בכיוון לחשיפה עצמית. עכשיו, הערב רב פירושו מעורבב, זאת אומרת שהם נמצאים בינינו, ויכול להיות אפילו שהם נשרים ליהודים אמיתיים.
זה לא מתחלק בין חילונים לחרדים או לדתיים, לאומיים. זה לא מתחלק ככה. זה לא מתחלק לפי הבגדים. הבירור האמיתי הוא מעבר לתחפושות, הוא מעבר לבגדים. ישנם חילונים תראה, נכון, הם לא מקיימים ומחלשים, אבל יש להם אמונה תמימה, והם אנשים שברגע של מבחן, הם יעמדו במבחן. הם יתחזקו באותם רגעים, יתפסו באמונה וביטחון, ויצמדו לקדושה, ויש להם שורש קדוש. יש אנשים שעם כל הפוזה החיתונית שלהם, בסופו של דבר, הם ריקים בפנים, והם לא בדיוק יעמדו בשעת מבחן בנאמנות, אמונה וביטחון לאשם. זה לא מתחלק לפי בגדים, הבירור הוא הרבה יותר עמוק ואמיתי. אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. זה ברור שזה כך. השאלה שלי עוד פעם, יש מצב שערב רב מעורבב, שהם נשואים למשל ליהודים ויש להם ילדים, והילדים לא ערב רב וההורים כן, יש איזה מצב מעורבב כזה? זה נשמות, זה לא מתחלק, זה יכול להיות בתוך משפחות כך וכך, כן. זה לא הולך בדיוק מה שאנחנו חושבים. יש חשבונות שמיים. אנחנו גם רואים את זה בפועל, מה לעשות? התורה לא עוברת בירושה, ורואים את זה מפורש, וגם רואים דבר והיפוכו, אתה יודע, מבני עניים תצא תורה, ולפעמים הרבה פעמים זה אנשים שמבתים הכי רחוקים, פתאום מצא איזה בעל תשובה, וואו, אתה שואל את עצמך איך המטאור הזה, זה ממש כמו שרבקה יצאה לבן. כן, הייתה אחות לבן הארמי, וכמו שרחל הייתה ביתו, ותראה מאיפה הם יצאו. זה להורות לנו, שנוכל להבין שזה לא קשור. איפה יצאו ניצוץ לקדושות הללו? בכל אופן, מה שאנחנו רואים זה הטקטיקה של להשתמש, של לאחז את העיניים, זה בדיוק מה שאני תמיד אמרתי, ש... צריך להבין מה זה הערב רב שמשתמש בה, שאוכל מעץ הדעת. כלפי חוץ הוא נראה טוב, ומבפנים הוא רע. אבל אם נחרוש מזימות רעות, אז אתה נחשף. אם זה מבחינה חיצונית, אז אתה נחשף. אז אתם משתמשים בטוב רק כמעטה חיצוני כדי להתגונן, כדי לא להיות מזוהים. ואלה האיזונים שהם מובילים לכיוונים שלהם. אתה לא יכול אפילו לחשוף אותם אויב גמור, ולהיאבק איתם כי הם מראים לך צד טוב, אז יש להם סימני טהרה חיצוניים, ממש כמו לסב שמראים סימני טהרה חיצוניים, אבל זה מגננה כדי לרפד את עצמם או להתלבש, או מאוד צבוע, בקיצור. וכלפי פנים, הכוונות הן אחרות, המטרות הן אחרות. אחרי זה עיני העם ולהוביל אותו לעבודה. וככה זה מה שקרה בחטא העגל ובכל החטאים האחרים. אפילו שהקדוש ברוך הוא לא יאפשר אבדון גמור חס וחלילה, הסבל והנזקים קשים מנשוא. ולכן כאשר אנחנו מסתכלים על הפעולות של הממשלה או של כל גוף אחר, אז לא מספיק שאנחנו מזהים איזה מספר נקודות טובות באיזה החלטת ממשלה או פה שם, יש איזה צדדים טובים וצדדים פחות טובים, אין שלמות, אז שימו לב, הנקודה היא ככה, אנחנו חייבים להבין את המהלך הכללי. המהלך הכללי שמוביל את הגוף בדרך כלל הולכים לפי הריח. זאת אומרת, מי עומד מאחורי? הכסף. למי מממן? מה הכוונות האידיאולוגיות שמסתתרות מאחורי כל העניין? מה אנחנו יודעים על המהלך הזה ומה מסתירים מאיתנו ומה הכוונות האמיתיות? לא רק מה שנראה לנו זה כמה נקודות טובות, כי לפעמים... אנשים שזורקים כמה נקודות טובות, הם משתמשים בזה כפיתיון כדי ללכוד אותנו ולהבין מהלכים של הרס. כן, לפי אנחנו רוצים להבין את המהלך הכללי, שאותו גוף פוליטי או אותם, כן, שהוא לא מסמל את העיניים, אלא הבחין בכללות. החילונים קוראים לזה און ושלטון, אבל אנחנו בעצם יודעים שהאון מנהל את השלטון. שמה? החילונים קוראים לזה און ושלטון.
אנחנו יודעים שבעלי ההון מנהלים את השלטון. כן. תראה, אני אגיד לך משהו. אני באמת לא רוצה להיכנס לעניינים לכל העניינים הפוליטיים, אבל אני כיוון שמדברים על ערב, מדברים, סליחה, על, על ניתוח פנימי בתוך החברה, ולא, כרגע לא מדברים עם ישראל כלפי חוץ, כלפי האומות, אלא גם בפנים וגם פה יש עבודה, והעבודה הזאת היא לא עבודה פשוטה, היא עבודה של משה רבנו בעצמו, כי יש טרן משיחים, כנגד ישמעאל זה משיח בן יוסף, כנגד עשיו זה משיח בן דוד, אבל כנגד ערב רב שהיא בעצם חיבור היד ימין ויד שמאל, זה עיקר הגופה שבחינת משה רבנו, משה משיח, שהוא עניינו זה טיפול בערב רב, אחדות ישראל שמתחילה מבפנים, מפנימיות ישראל, ועניינה בירור בתוך עם ישראל. לכן כאן אני רציתי להדגיש איזשהו משהו שבאמת היטיב לבטא אחד מהפוליטיקאים שחקר את הפוליטיקה מבפנים, למרות שאנחנו, אני לא אדם שמצביע ולא אדם שמתעניין בפוליטיקה, אבל כל פנים מישהו מתוך המערכת הזאת שחשף והעלה על הכתב איך באמת נראים הדברים. אז אני רוצה רגע, לרגע להקריא לכם ניתוח שנשמע מאוד מאוד מעניין. הוא כותב ממש על חמישה סוגים של ערב רב. את הכוחות השולטים במדינה אפשר להמשיל ליד. מדובר בכף יד רבת עוצמה האוחזת את המדינה בגרוגרותיה. היא עושה זאת באמצעות חמישה סוגי אליטות. אם תרצו, חמישה סוגי אצבעות. האצבע החזקה ביותר היא הבוהן. אצבע זו מייצגת את האליטה התרבותית. מדובר בהוצאות ספרים, ביוצרים, בתחומי השירה, קולנוע, המחזאות, בתחומי האומנות אחרים, ועל הכל התקשורת. הכרח התרבותי, וכמו שאמרתי, הבוהן, ולא רק שהוא החזק ביותר, הוא גם, זה הדבק המקשר בין כל שאר האליטות, כל שאר הכוחות, כל שאר האצבעות. הבוהן יכולה, וכמו הבוהן היא מסוגלת לנוע בחופשיות בין שאר האצבעות, והוא אשר נותן להם את המשענת שבעזרתה כל האליטות האחרות יוכלו לאחוז לכל אשר יחפצו. כן, האליטה הזאת היא בעצם משטרת המחשבות שלנו. כן, האליטה התרבותית במדינה מכתיבה לנו מה נקרא, מה לא נקרא, מה נחשב לחדשות, מה לא נחשב לחדשות, מה כותרות, מה לא כותרות, מה אמת, מה לא אמת, מה לגיטימי, מה לא לגיטימי, מה מוטעה, מה קיצוני, מה זה הסתה, מה זה חופש דיבור. כל זה מחליטים האליטות התרבותיות עם הרבה כותרות בכל מיני עיתונים, ידיעות, מעריב, ככה, כזה, אחר, לא כל מיני, אני יודע מה, עיקר השבת, גם בתוך העולם החרדי. אחרי הבוהן באה האצבע. האצבע מייצגת את האליטה של הביטחון. זאת השולטת בצה"ל, בשב"כ, במשטרה, במוסד. די להיזכר בתעמולת הבחירות המוצלחת של החייל מספר אחד, טוב, הוא לא מכיר את התעמולה, זה לא משנה, כדי להבין עד כמה רב כוחה של אליטה זו במדינת ישראל. האליטה השנייה, כן, זה האצבע. רדידותה האופיינית של האליטה הזאת אינה מעלה ואינה מורידה. בישראל אין זה משנה מי אתה, ואפילו לא מה עשית בשביל המדינה. בישראל קובע כמה גבוה הצלחת להתברג בהיררכיה הביטחונית. האליטה הזאת היא הקובעת נגד מי יש להזדרז לפתוח בהליכים כליליים, את מי להזדרז לעצור, למי להזין בסתר, את מי להקות בהפגנות, ממי להתעלם. טוב, זאת האליטה השנייה, זאת האצבע. גבוה מעל כולם מתנשאת האמה. אצבע זו מייצגת את האליטה המשפטית. היא הכי גבוהה, כן. ואת מערכת התביעה. היא חזקה כמעט כמו הבוהן, אך הרבה יותר גבוהה ומכובדת. האליטה המשפטית מתפצפת על רצון העם, שנקבע על ידי נבחריו בבית המחוקקים של הכנסת. משליטה את ערכיה באמצעות
מעין פרלמנט, ממונה שמעל הפרלמנט הנבחר, מעל הכנסת, כן? ואם תהין להעביר עליה ביקורת, תזדרז הבוהן למחות אותך, כן, האליטה התרבותית למחות אותך, ולהציג אותך כמי שמאיים על שלטון החוק במדינת ישראל. נבחרים סוררים, כאילו אנשים שהגיעו למעמד, והם אנשים בעלי מעמד שהם מורדים בהיררכיה המשפטית, או זה, כן? נבחרים סוררים מועברים דרך מערכת התביעה והמשפט. ואם רצונם לשרוד, אז הם מערים ליישר קו עם האליטה הזאת, עם האליטה המשפטית. כן. ושוב, תוך כדי עידודה של האליטה התרבותית, שגם כן האליטה התרבותית בעצמה גם כן מעודדת להיכנע לאליטה השיפוטית, וכך היא מכפיפה בפניה את הסוררים נגד המערכת, ואלו שרצונם לשרוד, כן, אז אותם אנשים ממהרים ליישר קו עם האליטה ולהשתחוות בפניה. רציתי רק לציין פה גם שהיה כבר ראו שבית המשפט העליון היה קוראים משפחה שבאו אחד אחרי השני. כן, טוב, מה החידוש? לא שחיפשנו שם משהו... נציין דבר מצחיק נוסף, פשוט אני נזכרתי עכשיו, שכמו שבכותל רואים כולם יונים, כל אחד שיבוא יראה מעל לבית המשפט העליון אלפי ערבים ומעל הכנסת אלפי ערבים, שכל הדברים שבעולם וכל הניסיונות שהביאו מאורחים מגרמניה להרחיק אותם לא הצליחו. מה שאני רוצה להדגיש זה שבכלל לא, צריך לדעת שאנשי הפוליטיקה, בית המחוקקים יכול לחוקק מה שהוא רוצה, אבל האליטה המשפטית ואומרת, החוק הזה הוא בלתי חוקי. יש פה אקטיביזם שיפוטי, ככה זה נקרא, אקטיביזם שיפוטי שבא, שהפרקליטות שולטת ביד רמה בשלטון החוק של מדינת ישראל ובמערכת המחוקקת שזה הכנסת. אז בכלל, חופש התמרון של הפוליטיקאים זה בעצם, הוא הרבה יותר קטן מה שאנחנו חושבים. כשאנחנו בעצם מצביעים ואנחנו בעצם לא מבינים כמה מעטים הם האחוזים של אותה אליטה פוליטית ביחס למבנה הכולל של האליטות במדינת ישראל. זה אולי, אולי, אולי מגיע ל5-10% ותו לא. האצבע הבאה היא הקמיצה, האליטה הכלכלית. והיא מספקת את הדלק המניע את גלגליהם של כל האליטות. כמובן, בתמורה היא ניזונה מהם. מה זאת אומרת? היא מקבלת תמלוגים. אז זה... כן, גנרל שסיפק את הסחורה במסגרת האליטה הביטחונית, מקבל ג'וב טוב באליטה הכלכלית. אנחנו רואים את זה הרבה, שהרבה גנרלים פתאום מופכים להיות ככה, מקבלים פתאום איזה, להיות איזה מנכלים וכל מיני מקומות וכאלה. כי הוא גנרל מהאליטה הביטחונית שסיפק את הסחורה ולאליטות, במסגרת האליטה הביטחונית, ולכן מקבל ג'וב טוב מהאליטה הכלכלית. זו דוגמה קטנה לאופן שבו מתנהלים יחסי הגומלין האלה. כן, זו האליטה הכלכלית, הקמיצה. רגע, אציין פה דבר אחד מתוך ניסיון, שעבדתי במשרד מסוים, אז ראיתי שגם המטרה שכל האנשים האלה מקבלים תפקידים שהם מנכ"לים לפעמים, זה רק בשביל השם שלהם. הם לא עושים כלום חוץ מאשר להרים טלפון, למשל הרמטכ"ל לשעבר, מרים טלפון למשל הרמטכ"ל לשעבר של אנגליה, בתוך 5 דקות הוא עושה עסקת נשק לאיזה חברה בישראל שמעסיקה אותו, ובעצם לא עושה כלום חוץ מהטלפון הזה, ואחר כך יש הזמנות שעוברים בהם מיליארדים של דולרים. והוא כמובן המשכורות שעוד שמנות על הטלפון או 2 שהוא עושה פעם בשנה. טוב, אני לא נכנס כרגע לדוגמות ופרטים, אני בכוונה פורס כאן איזה מין מפה, וכללי חשיבה כוללניים, שיכולים לתת לנו ככה איזה אופק וכיוון, איך נראים הדברים. האצבע האחרונה היא הזרת, האצבע קטנה והחלשה ביותר, וזוהי האליטה הפוליטית. לכן יש פה רק אשליה של דמוקרטיה. האליטה הפוליטית כוחה מועט, כאשר היא, תחשב לרגע, מה זה הזרת? היא הכי קטנה. כאשר היא מתנגשת עם שאר האליטות, היא יוצאת תמיד וידה על התחתונה. תמיד האליטה התרבותית תנצח אותה,
תמיד האליטה הביטחונית או האליטה המשפטית תנצח אותה, תמיד האליטה הכלכלית, תמיד ידעתי על התחתונה. כדי לשרוד, הפוליטיקאים תלויים לחלוטין בחסדי שאר האליטות. עדיין לא נמצא מי שיעז ברצינות לעשות שימוש בכוח שקיבל מהעם כדי לנסות ולהתמודד עם האליטות הללו. כאשר עולים לשלטון כוחות שמאלניים, הם ממהרים להגשים את האידיאולוגיות של שלום עכשיו. לא רק משום שכך בחר הציבור, אלא בעיקר משום שזהו התכתיב של האליטות. כאשר עולים לשלטון כוחות ימניים, ממהרים גם הם להגשים את האידיאולוגיות של שלום עכשיו, ומאותה סיבה. למה? מכיוון שבסך הכל הכללי, תמיד האליטות האחרות הן יותר חזקות מהאליטה הפוליטית, שהיא רק הקמיצה. וכשאנחנו בוחרים, זו שאלה עם מה אנחנו משפיעים בכלל. כאילו, כמה כוח השפעה שם? בין חמש, פוליטיקאים מומחים מדברים על זה שזה בין 5%, והם טוענים שזה אפילו לא עובר את החמש. 5% הם מעריכים. בוא נגיד שזה אפילו בין 5-10%. שימו לב איך אנחנו בנויים, אני כבר לא מדבר על כן להצביע, לא להצביע, מדובר על משהו אחר, מדובר על ריבונו של עולם, איך המערכת הזאת בכלל בנויה, איזה מין אשליה של דמוקרטיה, יש פה דיקטטורה של אליטות. ובעצם השאלה היא, מי מעומד מאחורי כל כף היד הזאת? וכשאנחנו מבינים שיש לנו מזרח תיכון חדש וסדר עולמי חדש, אנחנו יודעים שזה מגיע עד לאיחוד האירופי, ויש פה איזו השפעה זרה, הקרן החדשה, אנחנו יודעים דבר אחד, יש פה נוכרים זרים שדרך שורש כף היד, שולטים באליטות שלנו, כאן בתוך דרך מוסדות השלטון. ועדיין משאירים לנו את האשליה של חופש, ואשליה של, הייתי אומר, דמוקרטיה. לכל אותם אנשים שחשבו שביום הבחירות ניתנה להם ההזדמנות לאחוז בהגה הספינה, לכל הבוחרים המתוסכלים ראוי שידעו, האשליה שהוטמעה בכם, כאילו יש ביכולתכם להשפיע מצטמצמת לזכות בחירה אחת, בחירה בזרת. מי כותב את זה? איזה דוס אחד כותב את זה? לא, אף אחד. מהרבי מסאטמר כותב את זה? לא. פוליטיקאי בשם משה פייגלין כותב את זה. מעניין שמתוך אדם שנמצא עמוק עמוק בתוך הכנסת וחי את המאבקים הפוליטיים, למרות שהוא רואה את האמת, עדיין משיך לשחק את המשחק המטופש שלו. כן. לאור הדברים האלו נשאלת השאלה, מדוע מנהיגות יהודית פועלת בתוך הפוליטיקה? התשובה לכך היא שהפוליטיקה היא השפה שאותה העם מבין, והיא אחת הדרכים החשובות להשפיע על התודעה של העם, כן, לפי מה שנראה, כך זה נראה לציבור. אבל בעצם האלטרנטיבה הנכונה היא להשפיע על כלל ישראל, היא רוחנית לחלוטין, היא בכלל לא קשורה לפוליטיקה, היא על פוליטית. אינדוס מוחות. בדיוק, היא דווקא, וההפך הוא הנכון, כוחה של ההשפעה על פוליטית יותר ויותר חזקה ויותר ויותר עוצמתית, ככל שאתה לא מתערב עם הערב רב, כי בעצם ההתערבבות עם אותם אליטות תמיד ינדסו אותך. הרי אנחנו לא, גם אם אתה מקבל איזושהי טובת הנאה כלשהי, בסופו של דבר אתה לא יודע לאן העגלה נוסעת. הם מהנדסים את העגלה, את תכלית הנסיעה של העגלה, לא רק פה בארץ. זה מתחולל אי שם מעבר לים, בחדרי חדרים של 120 פוליטיקאים שמתכנסים ומסתודדים שם מהטובים ויותר בעולם בשם קבוצת בילדרברג, שמחליטה כל מיני החלטות איך להנדס את המוחות של הפוליטיקאים, וממילא איך הפוליטיקאים יהנדסו את המוחות של הציבור, ואנחנו בעצם לא שמים לב שאנחנו מובלים אחרי, בעצם, אפילו הפוליטיקאים בעצמם, הם מהווים מריונטות של אנשים שנמצאים הרבה מעבר, ממשלת צללים שנמצאת מאחורי הפרגוד הזה, ובעצם משחקת איתם.
המאבק האמיתי זה דווקא תודעה על העם, ברגע שרוב העם יבין שהוא למעשה משרת את האליטה הפועלת בניגוד גמור לרצונו, אפשר יהיה להתחיל לממש את החלום היהודי. זאת נקודה מאוד חשובה. אם שואלים, טוב, מה, מדברים על ערב רב, מצטטים את הזוהר, מה העניין? העניין הוא, והראשון, זה להאיר את התודעה הציבורית. זאת להבין שאותם אליטות מובילים את ה... למעשה, אנחנו מובלים על ידי אותם אליטות למקום שהוא הפוך. כמו שתי רכבות שעומדות ברציף, ונראה שיש ביניהם שהם כאילו... כשאתה יושב ברכבת אחת, אתה לא... נדמה לך שגם הרכבת השנייה נוסעת בדיוק לאותו כיוון. אבל זה כל זמן שהן נמצאות ברציף. ברגע שמתחילות לנוע, אז כל אחת נעה לכיוון אחר, אחת לניו יורק והשנייה לירושלים. ולכל אחת כוונות אחרות לחלוטין. אחת לבולל את העם היהודי והשנייה לקדש את ישראל ולהשיב אותו בתשובה לאביו שבשמיים. לכן, צריך לדעת להסתכל ולראות את הדברים, כי בדור שלנו דברים מאוד מאוד חשובים. ובאמת, בואו נשאל שאלה פשוטה, מה מנהיג חילוני באמת יכול לא לוותר על ערכים, על ערכים יהודיים לטובת כלכלה וביטחון? הרי מבחינתו יש פריוריטי, יש עדיפויות, יש משקלים, הוא יעדיף כלכלה וביטחון על פני, ויעשה ויתורים בענייני יהדות, בעניינים שקשורים לנשמת העם ולזהותו. כי מה לעשות? אוקיי, אז מה יקרה? מה יקרה אם פתאום יהיה בכותל גם יהיה פה שם איזה חצי כותל מעורב? לא נורא. מה יקרה אם יבנו כנסייה, עוד כנסייה בהר ציון, אחרי שיש להם 55% מכלל השטח, יבנו עוד שם. מה יקרה אם בצהל כל החרדים יגלחו את הזקנים? מה יקרה אם קצין בצהל שעומד לסיים בעד אחד קורצינים בשבוע האחרון, ישמע... יהודי משיחי, מיסיונר, שהוא ישמע את הדרשה שלו, מה יש? מה קרה? מה יקרה אם פתאום ישמעו שירת נשים, גם חרדים יכנסו לשירת נשים בצהל, ואיך הוא? מה יקרה? גם ראו שמה יקרה, ראו גם שמה יקרה בכל מיני מקומות שטייסים קיבלו רע להפציץ, והחליטו לחזור בלי להפציץ, כי שמו אליהם על אחד מהרבשושים הקטנים על הגג, כדי שלא יפציץ במקום שמתחתיו ירו על ישראל. אני מדבר על המאבק התרבותי בישראל, מלחמת תרבות, המלחמה התרבותית הזאת, מצד האליטות שמשרתות, הם קוראים להם אליטות, אנחנו פותחים את הזוהר, קוראים להם ערב רב, כשאנחנו פותחים, אנחנו מסתכלים על השטח, קוראים להם אליטות. כן, אז כאילו אם אתה רוצה טיפה יותר לזהות אותם, אז הנה טיפה... כן, כמו שאומרים באזור הקדוש, התחתונים זה העליונים ועליונים תחתונים, מי שקוראים לו אליטות, סימן שהוא... באלמה דשיקטר זה חייב להיות ככה. שזה יהיה בוורטיגו, מה שנקרא. זה חייב להיות עולם הפוך ראיתי. כן. טוב, לכן אני אומר, בעזרת השם, מה יכול להוביל אותנו? אנחנו צריכים, משיח בן דוד צריכים פה, ש יודע מה חשוב, ויודע מה לא חשוב, ואנחנו מתפללים על... מלכות בית דוד, מלכות השם, יש מלכות ש... נו באמת, יש מלכות שידע לא דמים עליהו, יש מלכות כזאת. הרי סוכני חרש ואנשי ריגול וביון, לא רוצחים אנשים חפים מפשע כדי לקיים את השלטון. זה דברים yeah. של... בוודאי שהם קיימים, זה לא שאלה בכלל. בכל מקום, בכל זה לא... מדינת ישראל למדה את זה מאומת העולם, זה חייב להיות ככה. שלטון שהוא לא שלטון של תורה, שבלי ספק בכל מקום ידיו דמים עליהו, זה לא שאלה בכלל. כלפי אנשים חפים מפשע פה, שם, כדי להשיג את המטרות ואת השליטה ואת ההון והשלטון וכו'. אז מה השאלה שרואים עכשיו שיש לנו סיכול ממוקד כלפי תלמידי חכמים בארץ ישראל, אנחנו רואים פה פתאום את הרב הזה, ופתאום מתלבשים על הרב ההוא,
שלה, זה לא, זה מין שיטה ישראלית שאנחנו מכירים אותה ממקום אחר, אנחנו מכירים אותה כשמשתמשים כנגד הטרור, אז פשוט עושים סיכון ממוקד, סיכון ממוקד כלפי כל מיני מנהיגי החמאס, המנהיגים הערביים, מנהיגי הטרור. אנחנו לא שמים לב, אבל יש פה שיטה, לצערי, ואני אומר אותה, אני אומר את הדברים, גם אם קצת מסוכנים, אבל שרשים שפיחו את העיניים ויראו, ומה לעשות, וצדיקים נרדפים. וכמובן שיש תקשורת שעוזרת, התקשורת עוזרת להחתים את שמם לחלוטין, כדי שאף אחד לא יאמין להם שהם באמת צדיקים. ואז מה הבעיה? שנייה, אבל התקשורת סך הכל משרתת את מי שדיברנו עליהם עכשיו, ובעצם הם עובדים עבורם, אז ברור שהם מכוונים את הדברים בצורה עקומה, זה מה שאמרנו, הם דו סמוכות. נכון, מערכת המשפט תשפוט. כמובן שאני לא רוצה לומר שכולם, יש לזה סימוכים, אבל גדולים, מי שרוצה יכול לראות את זה, המבנה של בית המשפט העליון נתרם על ידי האילומינטי. אפילו המבנה שלו, כן, 30 מדרגות, כנגד 30 המדרגות שיש בבונים החופשיים, והספרייה שם, למעלה זה 31, 32, 33, שתי הקומות של הספרייה והקומה העליונה של השופטים, זה הכל, אפילו העיגול למעלה, זה נבנה לצורה של פירמידה ועיגול למעלה כדי שהאור ייכנס בצורה טבעית, אור השמש, ואצלהם זה הכל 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 סימבוליות, המבנה עצמו הוא מבנה סימבולי. בפירמידה של פרו? לא רק של פרו, בכלל, פרי מייסון, הבונים החופשיים, אתה צודק, הבונים החופשיים לקחו את זה מהאידיאולוגיה הפרונית, זה נכון. אבל במקור זה מגיע מצרים העתיקה, נכון? אנחנו עדיין נלחמים במצרים ובתרבות מצרים שמחשיכה את העולם. אמרתי את זה הרבה פעמים, אמרתי שגם משיח בן דוד יעשה בדיוק את אותו דבר שעשה משה רבנו, כי בעצם ההיסטוריה חוזרת. גם כשאתה מחפש את זה, אני מסתכל על מה שאומר האריזה, מדבר על חמשת המינים שבערב רב, בואו נעשתה עבודה של מה שנקרא היד של הערב רב, עם כל האצבעות למיניהן. רואים אותם פה ככה ישר, בבירור, איך הם פועלים, איך הם מסיים אחת לשנייה, איזה הדדיות. מופלא. אי אפשר אפילו לפספס את זה, כשבעצם שורש כף היד שלהם זה אומות העולם. סדר עולמי חדש. טוב, אני חושב שאולי... זה יהיה אולי די, אני חושב שאמרתי הרבה. בכל די לחכים הברמיזה. כן, אולי לא צריך יותר, אבל אולי רק דבר אחד, אולי בזה אני אסיים את העניין. רבי אומר, משום אבא יוסי בן דוסטאי, 1,000 משם שונה, מספר גדוד אחד וגדודה ואין מספר. ורבי ירמיה בר אבא אמר, 1,000 משם שונה, נהר דינור, שנאמר, נהר דינור, נגיד ונפיק מן קדמו היא יקומון. מאיכן נפיק? מזיעתן של חיות, ולאיכן שפיך? אמר רב זוטרה בר טוביה, אמר רב, על ראש רשעים בגיהינום, שנאמר, הנה שערת השם, חמה יצאה ושר מתולל על ראש רשעים יחול. רבי אחא בר יעקב אומר, על אשר קומתו, שנאמר אשר קומתו ולא עת, נהר יוצא כסודם. תני רבי שמעון החסיד, אלו 974 דורות שקומתו להיבראות קודם שנברא העולם, ולא נבראו. עמד הקדוש ברוך הוא בשלם בכל דור ודור, והן הן עזי פנים שבדור. רש"י מסביר, על אשר קומתו, על תתקעד דורות שהעביר מן העולם קודם מתן תורה, ולא ברען. קודם שנברא העולם, נגזר עליהם להיברות להיות קודם מתן תורה. לקיים מה שנאמר, דבר ציווה לאלף דור. כן, הרי
רוביה הייתה תורה להינתן לסוף אלף דור, וכשראה שאין העולם מתקיים בלא תורה, עמד וטרדן. ונתנה לסוף 26 דורות, מאדם הראשון ועד משה רבנו. מה שאני רוצה לומר, בסך הכל, השאלה שנשאלת, היא למה הקדוש ברוך הוא לא נתן את התורה, הרי התורה, העולם נברא בשביל התורה, אז אם זה כך, תורה צריכה להינתן בבראשית. למה ניתנה? מבארים לנו חז"ל, אומרים לנו ככה, שבעצם אלף דור היו צריכים להיות אותם דור של רשעים, אבל ראה הקדוש ברוך הוא, כפי שאין העולם עומד במידת הדין, הפשט הוא שאם יהיו אלף דורות רשעים שהולכים ומכיסים, העולם לא יתקיים. לכן הוא פשוט עמד וטרדן, כן? ואחרי 26 דורות נתן תורה לישראל. אנחנו גם רואים שהעולם לא עומד, לא יכול לעמוד במידת הדין, ולכן הקדוש ברוך הוא בא ושיתף את מידת הרחמים. בעצם, תמיד תמיד מידותיו של הקדוש ברוך הוא קשורות בנשמות, כי בעצם הנשמות שלנו הן ברורות מהספירות העליונות. הן נוצרו על ידי הספירות העליונות. ולכן, כשאנחנו מדברים על מידותיו, על הספירות, על המידות של הקדוש ברוך הוא, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מידת הדין, מידת הרחמים, אנחנו גם מדברים על נשמות. נשמות הצדיקים זה הבחינה של מידת החסד והרחמים, ונשמות הרשעים שבאים ככה מבחינת שורש הדין. הייתי או שאנחנו נותקנו? רוני? אני איתך, לא. אוקיי. עכשיו אני, מה שהיסוד שרציתי לומר, רציתי לקחת אותו מהמעניין של הרעי רבב, או שהם התערבבו בישראל, ודיברנו על זה ש... חצי אמת יותר גרוע משקר גמור, מכיוון שיש בו תרמית, יש בו, למה, מה הסיבה? כל השיטה של הסדר העולמי זה הונאה ותרמית כלפי האנושות. זה שיטה קונספירטיבית. אותו דבר, זה מה שמלמדים אותנו חז"ל, כל השיטה של ערב רב היא שיטה קונספירטיבית. שיטה של הונאה ותרמית. לכן הם מאחזי עיניים. מה זה מאחזי עיניים? מלמדים אותנו חזק, מי שאומר לנו הגר"א, כמו שאומרים לנו, אומר לנו הרב אייזיק, כן, חבר, אומר לנו שכל השיטה היא שיטת אחיזת עיניים, זה אומר שהדוקטורינה היא דוקטורינה של קונספירציה. היא שיטה קונספירטיבית. שאתה לא תדע אף פעם את האמת, כי הם עובדים בדרכי מרמה, הונאה דעת ההמונים. היצר הרע עובד בדיוק באדם הפרטי, איך זה קשור אלינו? גם בנו יש, בכל אדם יש את הבחינה של היצר. הוא עובד איתנו גם כן בדרכי מרמה. ואגב, איך אומר דוד המלך, מאויבי תחכמני. ובתחבולות עשה לך מלחמה, גם אנחנו צריכים ללמוד מהיצר הרע, יש מה ללמוד ממנו. צריך לרמות אותו. ולכן, באמת, חז"ל מלמדים אותנו, דוד המלך אומר, כן, אם חכם תתחכם, אם נבר תתברר, אם גבר תמים תתאמר, כי מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. ולכן גם באמת הזוהר מספר לנו שיעקב אבינו, שנכנס לבש בגדי עשיו, איך אומרים תיתן אמת ליעקב? איך אפשר להגיד כזה דבר תיתן אמת ליעקב? הרי יעקב הוא מידת האמת. הוא בעצמו בא ומרמה את אביו. התשובה היא ככה, שבאמת הזוהר מספר לנו שהנחש הקדמוני זה בחינה של עשיו. ורבקה היא בחינה של חווה. ויעקב אבינו, בחינה של אדם הראשון, דמות דיקנו של יעקב אבינו, כדמות דיקנו של אדם הראשון. וחווה המיתה אסון על האדם הראשון, היא גרמה שתבוא עליו כללה ולא ברכה. בזה שהיא, כן, שיסיע לו עצה שיוכל, גם הוא מעץ הדעת, כן. אז לכן באה רבקה לתקן את החטא של חווה, והיא אומרת, עליי קהילתך בני, כי יעקב אבינו פוחד ששוב פעם חווה תגלגל עליו את הקללה, אדם הראשון שוב פעם פוחד פעם תגלגל עליו את הקללה. זאת אומרת, עליי קהילתך בני, הפעם היא באה לעשות תיקון כדי להביא דרכה את הברכה על יעקב אבינו.
וכדי באמת לרמות את הנחש, כי חייבים לרמות את הנחש, כי במרמה הוא גנב, אז אי אפשר להוציא בולעו מפיו, אלא באותה שיטה ובאותה דרך, במידה כנגד מידה. ולכן זה חייב להיות במרמה, וזו אמת, כי מידה כנגד מידה, זאת מידת האמת. מידה שקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה. ולכן יעקב צריך לעשות את זה במידה מדודה, באותה מידה, כבולעו כך פולטו. כבולעו כך פולטו, אנחנו עושים את זה כשאנחנו מכשירים סירים. ואותו כנר, גם הברכה, וגם הניצוצות שנבלעו בסיטרה, וגם הקללה שהמיתה הנחה של האדם הראשון, צריך להפליט אותה באותה צורה. כבולעו כך פולטו. ולכן יעקב אבינו שהוא מידת האמת, במידה כנגד מידה, חייב להשתמש במרמה וללבוש בגדי עשיו, ולהונות את עשיו, כן? על ידי זה שהוא מפליט עכשיו. הקדוש ברוך הוא מעלים את זה מיצחק. הוא מעלים מיצחק כדי שבאמת, אם באמת הקדוש ברוך הוא היה, אם באמת יצחק היה מברך את יעקב אבינו, אז יצחק ברך את יעקב אבינו. אז זה יצחק ברך. אז זה ברכה אנושית. אבל הפעם שיצחק לא ידע והקדוש ברוך הוא גלגל, אז זה ברכה אלוקית. זה ברכת השם. נכון, היא נעשתה דרך יצחק. אבל יצחק שלא היה מודע, אז כאן השפע שיורד ליעקב אבינו היא ברכת השם. היא ברכה עוד הרבה יותר גבוהה מברכת אנוש. היות שהאדם שהנחש גנב מהאדם הראשון את הברכה האלוקית, צריך גם פה שהוא במרמה, כן? שיעקב אבינו יוציא את הברכה האלוקית, ולכן הדברים צריכים להתנהל כמו שהם מתנהלים. מלא, מה נלמד מזה? אנחנו צריכים ללמוד מזה גם כן, שבעצם בנפש האדם, באמת בפנימיותנו אנחנו טובים לגמרי. אחרי החטא של האדם הראשון, ניתן רשות לנחש להיכנס פנימה, ליצר הרע להיכנס פנימה, ולהשלוט אותנו, לתת לנו מין חוויה כאילו שאנחנו, אנחנו הרעים. אנחנו חושבים את המחשבות הרעות, אנחנו עם הנטיות הרעות, וזה שזה נמצא אצלך בלב, זה לא אומר שזה בא ממך. זה בא מצד היצר, שקיבל רשות להיכנס אחרי החטא של האדם הראשון לתוך הלב ולתוך המחשבות. אנחנו נקיים וטהורים וקדושים ונשארנו. ומצד עצמנו, בעצמיותנו, נשמה קדושה וטהורה, נשמה שנתת בי טהורה, אתה ברתה, אתה יצרתה, אתה נפחתה בי. מנדה נפח מדילה נפח, מתוכיותה נפח. ופנימיותה של הנשמה, הספירות הקדושות, העליונות, שמתלבשות בנשמה ומאירות בה. אבל היצר הרע קיבל רשות להשלוט אותנו, והוא עובד בצורה של אחיזת עיניים. הוא מאחז אותנו, והוא בעצם בא להונות אותנו בדרך של מרמה, שאתה רשע. כשבא רבי נחמן מברסלב ואומר אין יוש בעולם כלל, מה פשט אין יוש בעולם כלל? אדם הרי חטא, נפל. נכון שהוא נפל, אבל הוא נפל מכיוון שבא היצר הרע לייאש אותו, והוא לא מבין שזה היצר הרע בא לייאש אותו. איך הוא עושה את זה? הוא מאחז את עיניו ואומר לו, אתה, תראה מי אתה, תראה איזה מחשבות. זה המחשבות של היצר הרע, זה לא המחשבות שלך. זה, היצר הרע בא ומתחזה אליך. הוא מתחזה אליך מתוכך, בתוך הלב, בתוך המחשבה, ועושה את עצמו כאילו הוא אתה, ובא לגנוב ממך את הזהות שלך. ואם אתה מתפתה לו, ולא דוחה אותו החוצה, אז אתה בעצם אומר, תראה לאן הגעתי, מה תפילה, איך אני מתקדם, אני הולך אחורה כל הזמן. ככל שאדם גדל יצרו גדול ממנו, הפשט הוא שיצר הרע מנסה להאחז אותו יותר. עכשיו, הוא יודע שהגירוי הקודם לא מספיק חזק, אז הוא בא ומתגרה בו יותר. למה? כדי לאחז אותו יותר, כדי להפיל אותו, כי אחרת הוא מתגבר כנגדו, ויאבק איש עמו. כשאדם נאבק, אז מי שנאבק מולו, נאבק
הוא מתחזק, הוא מתחזק כנגדו. עצר אבא מתחזק כנגדך, להיאבק איתך. והמטרה שלו היא בעצם לקחת ממך את הזהות שלך, ולאחז את העיניים שלך, את העיניים הרוחניות שלך, לחשוב, את החשיבה שלך לחשוב, שאתה רשע במהות, ואין לך תקנה. ולכן האדם עצמו נופל לאן שהוא נופל. אבל כשאדם מבין את שיטת היצר ואת שיטת הערב רב, הוא מבין בדיוק בדיוק איך זה פועל בתוכו, שהוא בעצם קיבל רשות להתערבב בתוך ישראל, הוא קיבל רשות להתערבב בתוכך ולהיכנס פנימה, ולהציג את עצמו, ויש לו טיינה, אני ישראל, מה אתה רוצה? אתה ישראל, אני ישראל. אז בסדר, אז יש ישראל, יש ישראלי שהוא יהודי, חרדי, אורתודוקס, ויש קונסרבטיבי ורפורמי, ויש, מה אתה רוצה, גם ישראלי שהוא איש שמאל, שתומך באיחוד האירופי וככל העמים בית ישראל, וכל אחד, והזהות שלו, היהדות שלו, והוא יהודי משיחי, וזה יהודי כזה, וזה יהודי, והכל לגיטימי, זה בסדר. אז אתה עוד יהודי אחד. זה שקר נורא. שהמטרה של היצרה היא להיכנס פנימה ולעשות את זה באיזה מטרה? כדי באמת לשכנע אותך, לאחז את העיניים שלך, לחשוב שבאמת אתה הרע. או יותר מזה, יש כל מיני סוגים של יהודי, ליצור את הספק. אז אם הספק, אנחנו יודעים שערב רב, יש את קליפת המלאק שהיא בעצם קליפה חיצונית לישראל, יש המלאק החיצוני, אבל יש את המלאק הפנימי. המלאק הפנימי הוא השורש שאימנו יונק המלאק החיצוני. המלאק זה ספק בגימטריה. אז מה זה טוב, אמיתי? זה ודאות. ודאי. ודאי, כשרושמים את זה, את האותיות, וו, דלד, כן, א', יוד, נכון? כן. אז מה זה יוצא? יוצא 21 בגימטריה. כנגד שם מקיה, שם הכתר. ועוד, שאם אתה לוקח את היוד, וו, דלד, יוד, אז זה יוד, ויש לך א'. מא' עד יוד זה 10 ספירות. כל ה-10 ספירות הם אחד. ייחודו של הקדוש ברוך הוא. זה ודאות. איך אומר הרמח"ל? הרמח"ל אומר, כך תכלית הכל זה גילוי ייחודו, זה הסיבה ג' שמונה הרמח"ל, הוא מונה גילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, איך שכל הספירות הן אחדות אחת, זה בייחוד אחד. כן? הכל אור אין סוף. והכל אחד, כול אחד. וגילוי ייחודו. זה ודאות, זה פח הספק. וכשאדם מחפש בעולם עושר, והוא לא יודע מה זה עושר, אז עושר זה ודאות. הוא מחפש ודאות. מה זה ודאות? למה אתה חי? הוא רוצה לדעת? יש שאלות ויש תשובות. אתה חוזר בשאלה, אז יש לך שאלה, סימן שאלה, הכל ספק. כשאתה חוזר בתשובה, אז הכל ודאי. האדם מחפש ודאות בחיים. בלי ודאות, אין לו עושר. הוודאות הזאת, כן, היא מושגת כשאדם באמת מתחיל להבין באופן, מבין באופן ודאי שהוא טוב גמור, והוא בריאה של הקדוש ברוך הוא חלק אלוקה ממעל, הזהות שלו היא קדושה ותאורה, הוא ישראל קודש קודשים. אין לו התערבבות, הוא לא נותן להתערבבות הזאת של היצר הרע לערבב אותו או לערבב לו את הזהות, אלא הוא דוחה את המחשבות האלה החוצה, דוחה את הרגשות האלה החוצה, לא משהה אותם, לא נהנה מהם, לא מגרגר אותם, אלא פשוט דוחה אותם, ומבין שמה שנכנס זה ניסיון. זה לא אני. אז עכשיו, בדיוק בנקודה הזאת, אני אכניס פה משהו שכן קשור לעניין הזה. עכשיו מדובר הרי על הכוכב נברו, ודיברנו על זה שאנשים יקבלו מחשבות בלבולים וכו'. אז בעצם מה הכוונה פה, שזה ההתקדמות של הכוכב יגביר את היצרה שינסה להטעות את האנשים והם יחזיקו בתורה ובאמת? תראה, כשכזה דבר קורה, הוא דבר טוב ודבר רע. הוא דבר טוב לטובים, רע לרעים. אז אנחנו יודעים שאני גם הקראתי את עמק המלך בפעם הקודמת כדי להסביר שהכוכב מצד עצמו נקרא כוכב יעקב. טוב, לא טובים, גם בסופו של דבר, והשילהובית הדשא זה מידת הדין. יש לנו את מידת החסד, כוכב עצמו, ואת מידת הדין.
כן. גם היום הערתם את תשומת ליבי לעניין שבעצם הוא עשוי קרח, ולמרות שהרי געש פורצים בקרקעית של האוקיינוסים מחמים את הים, בעצם יש חלק שאמרתם שקופא. זאת אומרת, גם העניין הזה פה הוא... יש שם דבר והיפוכו, יש שם כל מיני תופעות, כי יש חוסר יציבות. חוסר יציבות מאופיין בתהליכים הפוכים. מצד אחד אתה יכול לראות התקררות. מצד שני אתה יכול לראות התחממות. אז איפה, אם בכלל לכוכב, כוכב כזה יש כוח משיכה, אז הוא גדול פי 30 מהירח, אז יש לו כוח משיכה. כוח משיכה לא מעלה רק, לא מגביה רק את גובה הגלים. גובה הגלים, אבל הוא גם מגביה את הלבה הרותחת מגרעין כדור הארץ ואת הגזרים שהתפרצו החוצה. ובעזרת השם יציפו את כל המקלטים שם בארצות הברית. ולה ברותחה של האליטות של העולם, אני מתכוון לומר, לקליפות החיצוניות מחוץ לישראל, כן? מבחינת המלק החיצוני, מה שנקרא. אבל, ואנחנו גם, כנראה שזה גם מה שיקרה, משם לא, שם תהיה גבורתה. אבל, ועל זה בדיוק אמר עמק המלך, על דברי ספר הזוהר האלה, שאותו כוכב יפנה לצד דרום, וצד דרום תמיד צד החסד, השילובית ידעה כן, תפגע ברומי, מה זה רומי? אז אנחנו יודעים שזה, הם קוראים לזה, רומי זה סימבול, זה סמל של, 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 של הר עשיו. היום הר עשיו, זה, היום הר עשיו זה, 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 צריך להבין, זה אמריקה. כשמדברים על, על רומא, רומא, מטוריתם, זה בחינת המלאק. כבר בחינת המלאק, הם בכלל, כמו שאמרתי, הם בכלל נמצאים במקום אחר, הם אפילו לא... עשיו, הראש שלו הוא אמנם בשמיים. הוא רוצה לקדושה, אז הראש שלו נקבר במערת המכפלה. הגוף שלו, משחד חיביה, על הגוף שלו, על הקרב בין יעקב לבין אליפז, והגוף של המלאק, כן? להציל אותו, של... של עשיו, כן, קרב בין יעקב לעמלק, על הגוף של עשיו. הגוף של עשיו הוא משחד חיביה, הוא לא ניצל. לכן, והיה בית יעקב לאש, בית יוסף לאבה, בית עשיו לקש, ודרכו בם והחלום, וכך מסיים עמק המלך, רב נפתלי בחך מגורי הארי, את הסיפור על הכוכב, שכל אדום, אבל למעשה, כלפי ארץ ישראל, זה בחינה של חסד. ומה זה אומר כלפי ארץ ישראל? גם כלפי נשמות הצדיקים, זה מבחינה של חסד. מבחינה של גאולה. סימן של גאולה. זה אמנם באמת סדר עולמי חדש, אבל סדר עולמי אלוקי חדש, שבו הקדוש ברוך הוא בא לעשות סדר בעולם. להשמיד רשעים ולתאר את העולם ולהכניס אותם לעידן חדש, כדי שהטבע יחזור למקורו הטבעי כפי שאלוקים ברא אותו, ולאט לאט ובשלבים, כמו שאמרנו. אבל הרשעים שלהם כוונות אחרות, והם רוכבים על זה בצורה שונה, מפנטזים על זה בצורה שונה, מסתכלים על זה בצורה שונה, וזהו. אז השאלה היא, מאיפה אתה? זה לאט החרב המתהפכת, מאיזה כיוון אתה בא? אתה בא מכיוון הרשעים, אז ההסתכלות שלך כל הזה, שזה ידלל את אוכלוסיית העולם, ואתה רוצה את זה, ומחפשים איך למלט את עצמם, ואיך... מסתכלים עם עיניים רעות על הדברים. שבאים... עם צדיקים, יודעים שהקדוש ברוך הוא בא להתפרע מן הרשעים, וכמובן שזה לתאר את העולם מרשע, שאין ברירה, כי אחרת האנושות ירד לשול תחתיות ותשמיד את עצמה, כי הרשע בעולם איפה מתגבר. ובא הקדוש ברוך הוא להציל את האנושות, אבל לא כמו שהם חושבים שרשעים ירשו הארץ, אלא להציל את האנושות כדי שהטובים יישארו. מהצד ההפוך של הדברים. אבל אני רוצה לחזור לנקודה שלנו, כי אני חושב שהרבה אנשים כבר מדברים על הכוכב, ואני ברוך השם זכיתי איתך להעיר את ה... להדליק את השלטר, וחלוץ בעניין, אבל ראיתי שכבר הרבה אנשים מדברים על זה, וככה מדברים פרטים ופרטים ופרטים, אז אני יודע שהיום כבר רואים את זה כבר בארצות הברית, ומדברים על זה שהם רואים את זה כבר, רואים שתי שמשות מארצות הברית. גם בישראל, גם בישראל הרבי, יש לנו עשרות מאזינים שהתקשרו, שהם טוענים... שבזמן השקיעה הם ראו את זה, חלק בזמן הזריחה, אחד מהם מתאר שהוא אומר, אוקיי, שמעתי שבמצלמות טענו שבחלק העליון יש איזושהי נקודה שמראה כאילו נמצא משהו ואיננו, אבל הוא אומר שאשתו נסע בערב לכיוון הים,
והיא ראתה ממול את השמש שוקעת, וממש מעליה היא ראתה את הכוכב פשוט ברור, בלי מצלמות, בלי סיבוכים, שכבר גם בישראל אפשר לראות. תראה, אז לכן אני אומר אותם, בוא, הדברים ברורים, אני לא... יש מקומות שאפשר לראות ששלג, שלג, מתפשט, מתפשט. תופעות כאלה שמוזרות ביותר, שאתה לא... אתה רואה את השלג בתהליך של כאילו התקדמות קדימה לכיוון הבתים. ממש יש מישהי שפשוט העלתה קליפ, הורידו לי את זה, הראו לי את זה, שפשוט היא אומרת, וואו, אני לא מאמינה, השלג בא ומתקדם אלינו, וכאילו זה מין שלג בגובה ברך שפשוט כאילו זוחל, כאילו זה נער שמתקדם ומתקדם ומתקדם לכיוון הבתים, ופשוט מקיף את כל הבית. זה דבר מבהיל לראות את זה, אני לא... כאילו זה נראה כאילו זה מתרקם כמו איזה קורי עכביש כזה, זה משהו מוזר ויותר. אבל מצד שני, רואים תופעות של, של נפולת שלגים בכותבים. אז מה קורה? זה דבר והיפוכו. כי יש גם תופעות שהן דבר והיפוכו. מצד אחד יש עלייה של גייזרים ו... שזה התפרצויות והתחממות ואולי רעידות אדמה וסופות הוריקן. בקיצור, instability, חוסר יציבות. מה קורה? זה תופעות שקשורות לכוכב, ודאי. השפעות. אז אנחנו דיברנו על השפעות רוחניות, ואמרתם בעצם שמי שמחזיק בתורה במצוות, אין לו מה לדאוג. זה, כמו שאמרנו, דרך כוכב מיעקב, זה רק יעשה לו טוב. ולי משפעה... אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אנשים לא מבינים דבר אחד. איך בדיוק... איך בדיוק אנשי האמונה זה יעזור להם? איך זה, מבחינה, אוקיי, כוכב מתקרב, מה קורה? אז אתה אומר לי שאוקיי, אנשים שחיים לפי חוק הגוף, הם מושפעים מגרמי שמיים, מכיוון שהם מושפעים מגרמי שמיים, והנשמה שלהם גולה וסורה בתוך הגוף, והם מרגישים שהזהות שלהם היא זהות גשמית, כאילו, הם לא מערכים את עצמם כנשמות אלא כגופות, אז הם יהיו מושפעים מגרמי שמיים. אבל בסדר, ואנשים שהם רוחניים, אז הם פחות מושפעים, הם לא הולכים נטיית היתר שמוכתבת על ידי הכוכבים, אלא הם לא זורמים עם זה, אז בסדר, אז הם שולטים שליטה בגוף בנטיית היצר. אבל על כל פנים, יש פה תופעה, אין בשום תופעה רק טבע. יש אלוקים בשמיים, ובכל תופעה יש גם על טבע. ואנחנו שכחנו את העל טבע בתמונה. הקדוש ברוך הוא ברגעים הקריטיים הללו עוזר לאנשים שחיים איתו, ובוחרים אותו, ובוחרים בעל טבע, והוא מודד להם מידה כנגד מידה, והוא פועל אקטיבית. הוא לא יושב שם בשמיים ונותן לטבע לנהל את העולם לבד. בדיוק היום אמר דבר מאוד מאוד... דבר חזק, אמר הרב יובל עובדיה, הוא אמר ככה, מה זה משיח מגיע בהסך הדעת? כולם מסתכלו עכשיו לכל הנזקים שמתחילות בארצות הברית, עם הכוכב, עם כל מיני דברים כאלה, וכל העניין לשם, ובישראל יופיע משיח. כן, זה גמרא במסכת סנהדרין שאומרת ש הקרב מציאה ומשיח באים בהסך הדעת. כן. וכן, ולמה, מה זה הקרב? הקרב זה חורבן, איפה יש הקרב? כשיש חורבן, כשיש גלות, גלות באה בסך הדעת, חורבן באה בסך הדעת. מציאה, מציאה זה, אתה יודע, מצא אישה מצאות, מציאה זה אישה, גם כן זה בא בסך הדעת, זה הגאולותו של האדם הפרטי, שהוא פתאום מוצא את זיווגו ובונה בית, כן, אבל, כן, ומשיח זה מבחינה של... גם מבחינה של הגאולה הרוחנית של האדם, או בכלל, גאולת האנושות, גם זה לאו, כאילו שהוא מעל הדעת. מעל לספירת הדעת. כן, אני אגיד פה, מה רב ברכה, יהודה ברכה אמר על זה, הוא אמר ככה, מי שלא מחכה למשיח, יהיה אצלו כעקיצת הקרב. מי שמחכה למשיח, תהיה אצלו מציאה. גם, נכון. אתה יודע, אנחנו, אלה דרשות מפורסמות, כי יש לך ככה הקרב, מציאה ומשיח. אז המציאה היא באמצע, בין הקרב לבין משיח. אז מציאה, אנחנו אומרים, מוצא אני את האישה מר ממוות, ואנחנו גם אומרים, מצא אישה מצא טוב. אם זכה, מצא אישה מצא טוב, זה נעשית לו בחינה של גאולה,
של בחינה של עזר כנגדו, של בחינה של משיח, וזו זוכה להשראת שכינה בביתו. לא זכה, נעשית לו הקרב, כנגדו ולא כעזר, כי הוא מתה כלפי שמאל ולא כלפי ימין, כי המציאה באמצע, זה הבחינה של אישה. כן, נכון, יש כל מיני דברים שאנחנו... מה שחשוב זה, אני רציתי לגוע בנקודה, ולחזור לנקודה הזאת של מאחז עיניים, אחיזת העיניים, והדוקטורינה שכתובה בספרים של הבונים החופשיים, שמבחוץ תהיה טוב, ותיקח אפילו אנשים טובים ותרפד את עצמך מבחוץ כדי שלא יזהו אותך כאויב האנושות, ומפנים תחתור תחת האנושות כדי להשתלט על ממשלות, וזה בדיוק אותו דוקטורים, זה חטא צדת, זה, כמו שאמרתי גם כן, אפילו במבנה של, של, של הבגץ, אז יש לנו עמודים שהם כאילו עמוד בתוך עיגול, שמסמנים כאילו מבחינתם את הדוקטורינה הזו של עץ הדעת, של בחוץ תהיה טוב, ובפנים תהיה, כן, זה הרועה. הם מסמנים את זה עם זכר ונקבה, לא משנה, אבל זה מלא שם. כל העמודים שם, עמודים שמחזיקים את הבניין שבירים כך באותה צורה. הנקודה שאני רוצה לומר לנו, זה ככה. אחרי החטא של האדם הראשון, אז צריך לדעת שמעבר לחושים שיש לנו, חמשת החושים, שהם מוגבלים, חמישה חושים מוגבלים, יש גם את ההוויה הרוחנית שיש באדם. ההוויה הרוחנית שיש באדם היא הוויה רוחנית שקולטת את הגלים האלוקיים. הכל זה גלים. תשדורת של, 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 של גלים. יש גלי אלוקות. ובכלל, גם גלי אנרגיה, הכל זה בעצם אנרגיה. גם חומר זה אנרגיה, זה הכל גלים. זה הכל ויברציות, ויבריישן, מה שנקרא, ויברציות, כן? זה בא בגלים. השאלה אם אנחנו מקלט לגלי האלוקות הללו. האדם הוא מקלט, הלב של האדם, כן, הקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. עשו לי מקדש ושבנתי בתוכם. אבל האדם צריך להסיר את עורלת הלב. הוא צריך להסיר גם, אותו דבר, יש לנו גם את עורלת האוזן. אני מראה אוזנם היה בי הוא אמראי. יש לנו את מילת המאור, גם כן, שעושה ברית מילה. אנחנו... אותו דבר, אדם מראש נוצר אטום, עיר פרא יולד, וכל העמל שלו זה להתכוונן אל האור האלוקי, כדי להיות כלי לקבל אותו, ובעצם להסיר את כל האורלה ממנו. אורלת האוזן, כן, אנחנו רואים מילתו הלשוני, יש גם מה שנקרא, יש מילה ויש מילה, יש גם מילה, מילתו הלשוני. ואני זאת בריתי אותה, אמר השם, רוחי אשר עליך, עוד דברי ששמתי בפיך, לא ימושו מפיך, מפי זרעך. ברית המילה שנמצאת במילה, בדיבור. לא ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, אמר השם, אתה עבד עולם. זה לא בכדי שזה נאמר זרעך וזרע זרעך, זה ממש משווה בין מילת המאור למילת ה... והנקודה היא שהאדם עצמו, כדי לקבל את גלי האלוקות, הוא צריך להסיר את ה... מה שנקרא, את הטבלול הזה, להסיר את אורלת את האורלה הזאת ממנו, ואיך עושים את זה. אז כדי להסיר את ה... זה באמת להיות עם האיזונים הנכונים, ועם ה... אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו תורה ומצוות, אומר לנו, אל... כמה שתהיו חכמים בעיני עצמכם, דברים יראו לכם הגיוניים, לא הגיוניים. אני אתן לך דוגמה קטנה, כמה התבונה האנושית היא כל כך מצומצמת, היא כל כך קטנה, שבטח שמעת על זה, שמעת את זה אלף פעמים. תראה, אנשים מתאיסטים, אנשים שלא מאמינים בקיומו של האל, השם מרחם עליהם, כן? שאולי יחזיר אותם בתשובה. אז פשוט מאוד, מה הם טוענים? הכל נוצר מחומר ואנרגיה. כן. זאת אומרת, אני כבר לא מדבר על... שהרוח נוצר מחומר. אתה מבין? זה מה שהם אומרים בעצם. הרוח נוצר מחומר. באים אנשי אמונה ואומרים, לא, החומר נוצר מרוח. כן? אלה אומרים בכו, ואלה אומרים בכו, ואלה אומרים בכו. עכשיו, הנקודה היא,
שאדם שבאמת מה שאנחנו באמת צריכים להסתכל בצורה מפוכחת זה שאין דבר, כל דבר, הכל נוצר על ידי אלוקים בלבד. זאת אומרת, גם הרוח נוצר על ידי אלוקים, וגם החומר נוצר על ידי אלוקים, ומבחינתו אין הבדל בכלל. ויש בכל דבר ודבר ביקום את הבחינה של חומר שנוצר מרוח ורוח שנוצר מחומר. אגב, יש גם אנשים שטוענים שלא, זה בווריאציות, יש קצת חומר שנוצר מרוח. יש איזה אין סוף, סולם אין סופי, שאתה יכול לומר, טוב, באחוזים זה קצת חומר שנוצר מרוח. הכל אמת. למה? כי הקדוש ברוך הוא אין סופי, וחותמו הוא אין סוף, והוא יכול ליצור חומר מרוח ורוח מחומר, וגם באין סוף וריאציות בין חומר לרוח, כל הספקטרום, וכל דבר ביקום נוצר מהכל. למה? מכל הספקטרום, חומר מרוח ורוח מחומר, כי אם חס וחלילה אין אלוקים, אז אין כלום. אין שום תהליך. ואם יש אלוקים, יש הכל. גם חומר יכול לבצע מרוח, וגם רוח יכול לבצע מחומר, כי הכל זה אלוקים. ואם אלוקים הוא אינסופי, הוא חותם הכל בחותמו, חותם האמת שלו, שהוא אינסוף. ובכל דבר יש אינסופיות. ולכן, מסתכלים על כל דבר ודבר בבריאה, אנחנו באים ומסתכלים רק מהפרספקטיבה הסובייקטיבית שלנו, מתוך ההבנה הקטנטונת שלנו, מה אנחנו יכולים לקחת מתוך הטיפה מן הים. המציאות היא יציר כפיו של אלוקים. בא אדם אחד, רואה, אנחנו, כך למשל תאונת דרכים, קורא תאונת דרכים פתאום. אתה לוקח חמישה, שישה אנשים מסביב שהם רואים בדיוק את תאונת דרכים, כל אחד כותב אותה. כל אחד מהפרספקטיבה שלו יכתוב על אותה מציאות. רבה, אני פשוט זוכר מה שאתם אומרים, זה היה מאוד מצחיק לראות איך שכל אחד מהם מתאר את אותו דבר בצורה אחרת. אחד אומר שהיה בגובה 2 מטר אותו אדם, והשני בגובה 1.5 מטר, וזה היה לבוש ככה וככה. פשוט רואים בצורה מדהימה שהקדוש ברוך הוא שם לכל אחד בעיניים שלו איך לראות את אותו דבר שהוא שונה לגמרי מהשני. היי, המציאות היא אחת. אז פשוט מאוד, המציאות האחת הזאת היא יציר כפיו של אלוקים, והיא, יש לה את הבחינה הזאת שהיא לא קשורה בפרספקטיבה הסובייקטיבית. כל אחד יכול לראות ולפרש את המציאות בצורה מסוימת מנקודת המבט שלו, אבל המציאות עולה על הכל. יציר כפיו של אלוקים. את זה אפשר להוכיח בפשיטות. איך עושים את זה? זה דבר מדהים. הייתה מחלוקת במדע על קרני השמש. האם קרני השמש הם גלים, או קרני השמש הם חלקיקים? מה זה, מה נפקא מינה? למה היא נפקא מינה? מה זה? אם קרני השמש הם חלקיקים, כן? אז זה בונים מחלקיקים. אז חלקיק יש לו מסה, יש לו משקל, יש לו מסה. והוא מתפשט בצורה קווית. וזה דבר חומרי. אבל אם זה גל, אז זה מתפשט בצורה גלית, וזה דבר רוחני. השאלה היא, זה דבר רוחני או דבר גשמי? יש לזה מסה או אין לזה מסה? יש לזה משקל או אין לזה משקל? אז בשנת 1801 היה מדען שהוכיח בתנאי מעבדה שמדובר בחלקיקים, שקרני השמש זה חלקיקים, יש להם מסה, מתפשטים בצורה קווית, ואז מלא זה דבר חומרי. 25, הוא קיבל זה פרס, פרס במדע, פרס גדול במדע. 25 שנים אחרי זה הגיע הבן שלו, שוכר בדיוק הפוך ממנו, בתנאי מעבדה, שבעצם מדובר בגלים, זה התפשטות גלית, וזה דבר רוחני, ואין לו מסה. ואחר כך עוד כמה 50 שנים עוברות מגיע עוד מדע נוסף שמוכיח כמו הבן הראשון, כמו אבא הראשון, שבעצם זה חלקיקים. הכליה המדעית מתבלבלת ולא יודעים מה זה חלקיק או זה גל, זה מתפשט בצורה קווית, גלית, זה חומרי, זה רוחני, עד שמגיע אלברט איינשטיין ואומר, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? זה גם זה וגם זה. מה זה גם זה וגם זה? לא מבינים מה זה גם זה וגם זה, איך זה יכול להיות גם זה וגם זה? זה דבר והיפוכו. אלברט איינשטיין עונה על זה ככה. המציאות לא חייבת לנו שום דבר. היא נשגבה מאיתנו מהתבונה האנושית. אני מוסיף, יציר כפיו של אלוקים.
אנחנו מוגבלים. אם נסתכל דרך כלים כאלה, נקבל תשובה כזאת. אז יהיה חלקי. נסתכל דרך כלים אחרים, אנחנו תלויים בכלים, ואנחנו תלויים בפרספקטיבה, בהסתכלות שלנו. ההסתכלות הסובייקטיבית שלנו, המציאות האובייקטיבית, היא מעבר אלינו. כן, שמעתי רב על העניין גם שהמרגלים בעצם, אחד הסיבות שהקדוש ברוך מאוד כעס עליהם, שהם אמרו היינו ביניהם כחגבים, ובעצם איך הם יודעים איך הם נראו בין הענקים? יכול להיות שהם נראו להם יותר גדולים מהם? איך ידעתם את הייתם? כן, אז אתה יודע מה אומרים על זה? נו? בעינינו היינו ביניהם כחגבים. כן. ועל זה הם נענשו. מה פתאום בעיניכם ראיתם בעיניהם כחגבים? זה בחירה, זה חלק מבחירה חופשית. זה הסתכלות סובייקטיבית. כן. אתה מבין, אז ההסתכלות הרעה הזאת שבחרתם, להסתכל מתוך הרוע, תוך עיניים רעות, על זה אתם נענשים. לדבר בצורה רעה במקום לעטות כלפי חסד, זה הלשון שלכם. אבל אני אסכם, מה שרוצה לומר כאן, צריך כבר בשיעור, הנקודה פה היא צריך לדעת שבעצם יש פה, המציאות שלנו היא משדרת, היא בגלים, היא משדרת כל הזמן, זה ויברציות אלוקיות, זה הכל ויברציות, ותדע לך שזה גם האנרגיות הרוחניות השליליות הן כאלה ויברציות, ולצערי מחשפים יודעים את זה ומשתמשים בזה במאגיה לבנה, מאגיה שחורה, כל מיני, ואנשי אלוקות גם כן יודעים שהמחדש בטור בכל יום תגיד מעשה בראשית, הוא משדר כל יום, תשדור את כל הזמן, מידית. אנחנו צריכים להיות מקלט, ואגב, הקדוש ברוך הוא לא ברא רע, הוא לא יצר רע, הוא לא עשה רע, הוא ברא רע, אבל הוא לא עשה רע, אז מה הפשט? הפשט הוא שהקדוש ברוך אין רע, מלמעלה לא יורד רע. אז אנחנו מקלט ומשדר, קולטים גלי אלוקות, וצריכים לשדר אותם. אז אם אנחנו מקבלים על מנת לתת, אז אנחנו באמת מקבלים, ועם רפלקשן, עם מחזירי אור, אנחנו משדרים את זה ונותנים טוב החוצה, מכירים טוב החוצה. אנחנו מממשים את כוונת הבריאה, שאנחנו מקבלים על מנת לתת, קבלה על מנת לתת, נתינה גמורה. אנחנו משווים צורה ליוצרה, כי הקדוש ברוך הוא נותן, וגם אנחנו, אנשי נתינה, אנחנו מתחברים אחד לשני. אבל אם אנחנו בולעים את האור לעצמנו, כי יש לנו רצון לקבל, ואנחנו פשוט לוקחים את זה לעצמנו מבחינה אגואיסטית, בגלל הרצון לקבל שלנו, אז הוא הולך וגדל, ובעצם אנחנו משדרים החוצה, אנחנו משדרים החוצה, בולעים לעצמנו את האור, את השפע, והחוצה יוצא רוע. כי אנחנו לא עושים את האמרה הנכונה לאור האלוקי. אם אלא אנחנו מייצרים את הרע כשאנחנו בוחרים לא נכון. על ידי הבחירה שלנו, כן, יש עשיית רע, אבל אין עשיית רע מלמעלה, יש רק בריאת פוטנט, בריאת רע, אבל בריאה זה עולם הבריאה, זה לא עולם היצירה ולא עולם העשייה. אנחנו ממשיכים את זה בצורה, כשאנחנו עושים את הדבר הלא נכון, אנחנו ממשיכים את זה אלינו בולעים את האור לעצמנו ומשדרים החוצה כלום, רקנות, אנחנו בעצם מייצרים רוע, אנחנו עושים רוע, מייצרים אותו ועושים אותו. אבל הקדוש ברוך הוא רק ברא פוטנציאל, הוא לא מימש אותו. מי שמממש אותו ביצירה ועשייה שלו, זה אנחנו, שאנחנו מתפתים לאחיזת העיניים של היצר הרע, שהופך אותנו, שמייאש אותנו, מפיל אותנו, גורם לנו, גונב מאיתנו את הזהות שלנו, נותן לנו להרגיש שאנחנו הרעים, אין לנו תקווה. אז זה מדבר רבי נחמן, אני אומר שאין יוש בעולם כלל. ואז הוא גם תובע אותנו בסוף, לפני המקטרג, אנחנו נפיל אותנו, גם תובע אותנו. ברור, כי אנחנו אלה שיצרנו ועשינו את הרע, לא הוא. כשהתפתנו אל האחיזת העיניים הזאת, אז אנחנו המקלטים והמשדרים, קלטנו את השפע, בלענו לעצמנו, חזו חגילה, כן? ועל זה אנחנו מתבאים, שהתפתנו לתרמית של הערב, לתרמית של היצר הרע,
לאחיזת העיניים של הסדר העולמי החדש, לאחיזת העיניים של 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 האילומינטי בלינחוף פרימייסון בעולם, במיקרו ובמקרו, באדם ובעולם. עכשיו הרב, איך זה מתחבר, איך זה קשור לעניין שבעצם החומר, ידוע לנו שהארי עבר דרך הקיר, שעשה איזשהו סינכרון, איך בעצם הוא עשה את הדבר הזה? תראה, אני אומר לך דבר אחד, ברור שהמוגבלות לא מגבילה את הקדוש ברוך הוא. כשאדם משתמש בשם השם המפורש, או בשמות השם, או שבעצם, נאמר את זה במילים פשוטות, יש, אתה יודע שבחכמי הזוהר היו הולכים הרבה לשדה. כן. היו הולכים הרבה לשדה. למה? כן. יש סוד בדבר. והמשכה של אוויר גן עדן לתוך אוויר ארץ ישראל, אוויר הארץ. האוויר הארץ הוא בעייתי. וכדי להתחבר אל האלוקות, אז צריך איזושהי המשכה של אוויר גן עדן לתוך אוויר הארץ, וזה עושים בשדה, עם כוונות. זה לא סתם שרבי נחמן מברסלב קבע התבודדות, והתבודדות בשדה, שיש לזה מעלה בפני עצמה. שדה זה שין דלת ה, ה עצמה, יש שם כוונות שאיך שהה עצמה הופכת להיות יוד של, בסוד שם שין דלת יוד. והם ממשיכים עם כל מיני כוונות מיוחדות שהם ידעו להמשיך את האוויר גן עדן לפה. כשאתה מכיל חוקיות אחרת בתוך עולם הטבע, על טבעית בתוך עולם הטבע, אתה מופקע מטבע. אז כל החוקיות של הטבע מגבילה אדם שנמצא תחת חוקיות הטבע. כשאדם לא נמצא תחת חוקיות הטבע, אלא הוא נמצא תחת, הוא נכנס לתוך עולם המטאפיזי, תוך שדה. כמו שאתה נכנס לשדה מגנטי, אתה נכנס לשדה גן עדן, לאוויר גן עדן, בתוך כדור הארץ, בתוך אוויר העולם. וזו הבחינה שמשדדת את המערכה, ששם החוקיות הטבעית לא תופסת, זה עולם מטאפיזי, אתה מבין? אז בוא שני הרב, בעניין הזה הרב, אתם פעם דיברתם איתנו, אלינו את העניין, שבארצות הברית עשו ניסוי עם הגנטי על ספירה, והיא נעלמה והופיעה מהעונייה, היא הופיעה במרחק של 1,000 קילומטר מאותו מקום, פתאום הופיעה ספינה מול החוף, שחיברו את הגנרטור, היא הופיעה חזרה במקום. אז בעצם, איך בעצם זה גם כן קורה דבר כזה? תראה, יש עוד דברים שבטבע עצמם לא גמרנו לחקור. זה לא שאת הטבע גמרנו לחקור. ברור שיש גם תופעות בטבע שעדיין הם עבורנו, הם מסתוריות, וכשנחשוף אותם הם לא יהיו מסתוריות. כך סתם טייס שטס מעל אפריקה ופתאום מגיע לשבת פגני וזורק פחית קינדי או קוקה קולה, אז כולם מסתכלים למעלה ובפעם הראשונה רואים שבט אפריקאי פרימיטיבי, בפעם הראשונה רואה מטוס ורואה פחית קוקה קולה שנופלת למטה, הם פשוט מרגישים שהאלים זרקו להם מתנה, הם מתחילים לסגוד לפחית קוקה קולה, אתה מבין? Yeah. הנקודה היא שאנחנו יחסית, זה לא שאנחנו הגענו להבנת החקר לא התמצא, אנחנו יחקרו שמיים ממעל ומוסד הארץ מתחת, גם אני אמס בכל זרע בית ישראל, הכל אשר עשו, ככה אומר להביא ירמיה בפרק למד בית, הפשט הוא שלא יחקרו מוסדות שמיים, אבל גם את הטבע לא גמרנו לחקור. כשמדברים על הרבה פעמים על יצורים מאחר החיצון, אני אומר הרבה פעמים, תגמרו לחקור את כדור הארץ, לא גמרתם לחקור את כדור הארץ, מה אתם רצים לך על החיצון, מה אתם יודעים מה קורה בכדור הארץ? גם את זה לא, גם את הטבע לא גמרנו לחקור כדי להבין אותו לאשורו. הכל פנים, ובוודאי, בוודאי, בוודאי, שאת האלוקות שיצרה את הטבע, ונשגב מבינתנו. אבל אנחנו כיהודים יש לנו חיבור, כי כמו שאמר, התבונה האנושית מוגבלת, אבל החיבור זה שאלוקים קורע את הטבע ומתגלה. יש לנו התגלות אלוקית, יש לנו חיבור. זה לא קשור לאינטליגנציה, זה לא, אתה יכול להיות אדם מאוד חכם, אבל התבונה האנושית היא תמיד מוגבלת, זה לא משנה כמה החוכמה, אין לה סולם לטפס, להבין את האלוקות. זה כלי ההתגלות. אותו דבר גם פה, אני אומר אותם, אין לאדם, אריזל אין לו כוח
לנצח את הטבע. הוא חי בתוך עולם הטבע, הוא מוגבל בתוך עולם הטבע. האלוקות יש, כשהאדם עצמו מתחבר או מחבר את האלוקות ומכניס אותה, הוא נכנס לתוך השדה של גן עדן, שמכניס אותו לתוך אוויר הארץ. ואדיר במרום, רמח"ל מדבר על זה הרבה באדיר במרום, על איך עושים ואיזה כוונות ומה עושים, כל הסודות שקשורים לדברים האלה. אז הוא נכנס לתוך, והם כן ידעו לעשות את זה כמו שצריך, לא כמונו, שאנחנו רק אולי מדמיינים שאנחנו יכולים לעשות את זה, אז הם פשוט יכולו לשלוט את המערכה. זה הכל, והאם זה נס? לא, מבחינתנו זה נס, אבל האמת היא שפשוט מאוד, הם הביאו את המערכת החוקים האל-טבעית, והכניסו אותה והבקיעו את אוויר הארץ, זאת אומרת את החוקיות של הטבע, ולגביהם הם כבר היו מופקעים מטבע, הם נמצאים בתוך מימד אחר, של המימד הניסי הזה, המימד האל-טבעי הזה, המטאפיזי הזה של גן עדן, שבו החוקיות הטבעית לא תופסת. אבל אני צריך לסיים, כי אני חייב לגשת לצו ירושלים. בסדר גמור. טוב, תודה רבה הרב דניאל סור, תודה רבה למאזינים היקרים שלנו, תודה לרב רחמים ברכה, ולישרי השם יוק, אנחנו מסיימים עכשיו את השידור החי, כל טוב ובשורות טובות לכולם. תודה רב, אני רק רוצה דבר אחד לומר. כן. שומע אותי? כן, כן רב. אני אולי לא הבהרתי את זה מספיק טוב, אבל רק חשבתי שאולי כדאי באמת להעביר את זה. וכשנניח שגלי אור מגיעים ומתדפקים על עיניו של עיוור, והוא עיוור מלידה, אין סיכוי שהוא, אין לו כלים. הוא לא יכול לראות את האור. כן? אותו דבר גם כן חירש. וגלי קול נכנסים לאוזניו, הוא לא שומע. למה? מכיוון שפשוט מאוד, אין לו כלים. בבחינה הזאת אנחנו צריכים להבין גם כן את העניין של הסרת אורלת האוזן ואת העניין של פקיחת העיניים הרוחניות ואת כל עבודת השם של הסרת אורלת הלב כדי לקבל גלי האלוקות. בכל המובנים הללו אנחנו צריכים להבין את זה כאילו ממש כשאנחנו מסירים את אורלת הלב על ידי קיום המצוות ועל ידי ניצחון היצר במלחמת היצר, יותר, זה הדבר, זה החרב החדה שאיתה בעצם אנחנו חותכים את אורלת הלב, ועל ידי ניצחון היצר שלא שומעים לשון הרע, וכשאנחנו נשמרים עם מראות אז אנחנו פוקחים את העיניים הרוחניות, וכשאנחנו לא מתפתים, לא תטור אחרי לוחם ואחרי עניכם, כן, אז לוחם זו מינות. אליכם וזנות, זאת אמינות. כשאדם מתאר את עצמו, הוא פוקח, הוא בעצם מסיר את אורלת הלב, הוא מסיר את הטבלול הזה. ואז הוא בונה כלים, ואז הוא לא נקרא, לא מקרי עיוור כלפי גלי אור, ולא נקרא חירש כלפי גלי קול, והרוחניים. הרוחניים, כי זה עוד מימד. עולם החומר הוא משל, והוא נותן לנו להבין את הממד החופף, הרוחני, שהוא מעבר אליו. כדי שאנחנו נוכל להבין אותו, אז יש פה משל ונמשל. איך אומרים, ההנהגה האלוקית היא בדמות אדם, מבחינת דמות אדם, יד השם אלוקיך בא, אנחנו אומרים, עיני השם אלוקיך, מה וכי, יש לו כבר יד או עיניים, לא, פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא, הוא אין סוף. אז זה הכל בבחינת ההנהגה. אז אותו קרה גם פה, כשאדם רוצה להבין את הממד הרוחני שבאדם, הרי יש תרייגנית הזאת גם בנפש, ברוח, בנשמה. זה מקביל גם כן, כן, לבחינה הזאת של, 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 של תרג מצוות ותרג איברים, כן, רמח איברים ושסה גידי. כי זה קיים גם בעולם הגשמי, גם בעולם הרוחני, וזה בחפיפה. זה עולמות מקבילים. כדי להבין את התשדורת הרוחנית, את החיבור לתשדורת הרוחנית, שיהיה עיקר, וכך מגיעים לדרגת נבואה, וכך מגיעים לדרגת רוח הקודש. אז, לבחינת משל, כן, אנחנו יכולים להבין את זה על ידי זה שאנחנו מבינים ש,
עיוור לא, בלי עיניים לא יכול לראות, אז גם צד כנ"ל, מי שעיניו הרוחניות לא פקוחות, הוא לא יכול לראות מראות אלוקים, ולא יכול להתחבר לא לרוח הקודש או למראות נבואה, ולא... מי שהדמיון שלו לא טהור, לא יכול באמת לקבל חלומות אמת, וכן על זה הדרך. שצריך להבין את המימד הרוחני שבאדם. במשל ונמשל מתוך העולם הגשמי שלנו, להסיר את עורלת הלב, את הבלול הזה, על ידי באמת ניצחון במלחמת היצר, והסוד הגדול של הניצחון הזה זה לא ליפול באחיזת העיניים בדוקטורינה של התרמית וההונאה שמנסה לעשוק מאיתנו את כל הזהות, את כל הזהות שלנו על ידי עושק ומרמה והונאה וקונספירציה, מי שעושה את זה היצר הרע והערב רע בישראל. תודה. תודה רבה, רב.